אז בואו תראו, נעשה סקירה קצרה של מה שדיברנו. כשהזכרת את השבועות אל לבביך, זה ייקח יותר מסודר, זה כזה מול העיניים. יש למטה חצי שנתרום הרבה מקומות, מה שצריכתי ללקט בינתיים. אז דיברנו שבוע שעבר על כך שהנושא ניסינו להדליק את החשק להיכנס לעניין של התבודדות. הזכרנו דבר שלא כתוב פה, שאי אפשר להיכנס לדבר בלי שהוא הופך להיות ממש בעניין של צורך יומיומי, צורך שעוזר לי ביום יום, אחרת זה לא ייכנס לעובר ושב שלנו, זה יישאר בפקמים ובתוכניות חיסכון והגמלאות וכל הדברים האלה. מה שנכנס לחיים זה רק דברים שאנחנו מרגישים שזה קריטי וזה עוזר בחיים ממש. אז לכן הרחבנו דיבור שבוע שעבר מה התועלות המיידיות והארוכות טווח של התבודדות, ודיברנו על זה, נראה לי שעשינו מספיק חשק לעצמנו, אני קיבלתי חשק בכל אופן מחודש, וזה באמת בשביל להיכנס לעניין. עכשיו, מספר 2 צמוד לזה, זה אחרי שהבנו שיש איזשהו הטבות לאלה שחברים במועדון שמתבודדים בסליחה על השפה, כן, אבל סתם בשביל להבין קצת את העניין, מי ששייך לעניין של התבודדות, אז אנחנו מבינים שצריכים גם להבין מה זה נקרא להיות שייך לעניין של התבודדות, כי אפשר לטעות ולומר שרק המתבודד המושלם הוא זה שיש לו את הזכאות. אז על זה דיברנו שדבר ראשון רבי נחמן חידש, שהתבודדות דבר ראשון לא חידוש, זה כתוב בכל הספרים, צר המקום מלהכיל את המראה מקומות, זה נמצא אצל מי שדווקא ירצה. אבל רבי נחמן אמר שכמה ציטטות שמופיעות פה, אחד זה מקטון ועד גדול אי אפשר להיות איש כשר, באמת כמעט על ידי התבודדות, וכל הצדיקים זכו כך, ובתוך הלשון מקטון ועד גדול כולל שמדבר על 2 דרגות, דרגה מקסימלית ודרגה הכי בסיסית של התבודדות, ביניהם יש המון דרגות, וזה הפתיח לשיחה של היום. שאנחנו שבוע שעבר דיברנו על זה שיש קצה עליון, שרבי נחמן מתאר אותו פעם, שהשיא של התבודדות זה לזכות לדבר איש של רעהו, שאתה ממש משוחח עם השם ברמה של כמו חבר טוב, כל אחד רוצה חבר טוב לדבר איתו, אז יש רמה שאדם זוכה להגיע למצב שמרגיש את הקדוש ברוך הוא איתו, וזה החבר שהוא מחפש לשוחח איתו. יש גם נקודה של חבר, אבל כשאתה מדבר עם השם אתה מרגיש שדיברת עם אדם, כלומר לא עם אדם כי עם אחד שיכול הכל, אבל כן עם אדם ברמה שאתה מרגיש אותו, ואתה מרגיש פורקן כשאתה מדבר איתו. ויש בזה הרבה פנימיות, מה זה, למה זה דרגה כל כך גבוהה. או הגדרה אחרת שאפשר להגיע לכזאת דבקות עד שכמעט יצא נפשו. זה שיא עליון. השיא התחתון אמרנו, זה גם מופיע בתוך התקצירים פה, שאדם גם אם הוא חוזר לאותו מילה 1000 פעמים, רבי נתן קורא לזה שזה מעלה גדולה, להיות מסוגל לחזור לאותו מילה 1000 פעמים, זה גם נקרא התבודדות ברמה בסיסית לפחות כדי להיות שייך לזה. וזה אפילו לפעמים מעלה גדולה שאדם משתדל ומתאמץ למרות שלא הולך לו. או אפילו אם הוא שותק, ירדנו יותר נמוך, וכבר הזכרנו ברמיזה שיש בשתיקה לפעמים שזו דרגה מאוד גבוהה. אבל עכשיו נדבר על הדרגה הנמוכה שאין לי דיבורים בכלל. אומר רבי אברהם מרב נחמן, רק ציטטתי אותו, אין לי כרגע את הציטוט איפה זה מופיע בספרים שלו, אבל ראיתי את זה עוד השבוע באחד הספרים, רק לא הצלחתי לדלות את זה עכשיו. בכל אופן הוא כותב שעיקר ההתבודדות בתכלס זה לשמור את הזמן, השעה או הזמן שאתה קובע התבודדות, ולא לברוח. שב מול השם ותנסה לדבר, ואם לא תדבר כלום אתה שייך לעניין של התבודדות, כיוון שהקדשת זמן, ישבת וניסית להיכנס לעניין. אז אמרנו שלהצטרף לעניין הזה של המתבודדים ולזכות לכל מה שצריכים לזכות, זה על ידי שאתה מחזיק לפחות בתוך הטווח הזה שבין לזכות לדרגה הכי גבוהה, לפחות להכי נמוך. יש אלפי דרגות באמצע, אבל תשמור על קביעות בעניין. הזכרנו כמה דברים שלמה שווה לעשות התבודדות. אחד זה זוכים ליישוב הדעת, יש למטה ציטוט, אני לא אכנס אליו עכשיו, המתקת דינים, גם הרחבנו על לגשר בין המצוי לרצוי, שזה הדילמה הקבועה של כל יהודי טוב, אז גם דרך התבודדות וגם זה יעיל יותר מתעניות סיגופים. הזכרנו שרבי נחמן ניסה על עצמו את כל מה שהוא המליץ לאחרים, הוא ניסה הכל על עצמו, הוא לא היה איזשהו גורו שיושב בראש ההר ואומר לחבר'ה תעלו אליי לרגל ואני אתן לכם כל מיני דברים שאני קראתי בכתבי אבותיי או שהמצאתי או שקצת התנסיתי, אלא הוא התנסה בהכל והוא בדק על עצמו את הכל והוא ניסה את כל התעניות ואת כל סוגי הסיגופים האפשריים ביהדות, וממש כל הסוגים, כל סוגי התעניות והכל. יש הרבה תיאורים בסביב חרן, בהתחלה מה שהוא עשה בתור ילד. הוא אמר, בסופו של דבר, אחרי הרבה שנים, הוא אמר, לא כל כך הרבה שנים כל החיים שלו, אבל אחרי הרבה שנים מבחינת העבודה שהוא עשה, הוא אמר, אני הגעתי למסקנה, חבל לבזבז זמן או כוח, או את הגוף הקדוש והיקר, על תעניות בשעה שאפשר להשיג הכל יותר קל, יותר טוב על ידי תפילה, על ידי התבודדות. אז כבר, סיבות למה להיכנס לזה. זה מי שירצה, אחר כך נמשיך לעיין. עכשיו עוברים למפגש מספר 2, שאני אגיד שכותרתו היא, הכותרת שנפגש שלנו עכשיו, זה שבעצם הפעם אנחנו רוצים להיכנס עדיין לא לטכניקה,
כלומר, עדיין לא, יש כמה טכניקות של התבודדות שנדבר עליהן איך עושים ומה הנקודות שכוללות את המושג התבודדות. הפעם אני רוצה יותר לעסוק, קודם כל, בדרך אל ההתבודדות. כלומר, ללכת לקראת ההתבודדות, שזה יכלול כמה וכמה נקודות, וגם נדבר בהמשך על כוח הדיבור, שזה פועל יוצא שכל מה שנעסוק בו. אז שבוע שעבר, וגם התקציר דיברנו על זה שיש להתבודדות שני קצוות. וכאן חשוב לומר בכל מה שאמרתי כזה בראשי פרקים, יש המון דרגות באמצע. צריכים להתחיל להיכנס לאט לאט, ללמוד כל מיני שיטות בהתבודדות, כל מיני פרטים שכוללת אותם התבודדות, ואולי קצת נדבר, אבל נתאר קצת דברים שעוסקים, וגם נדבר בינינו, כל מיני דברים בחצי השני שקשור יותר ללמייסה, לעניין של שיחת חברים. יש בהתבודדות חלק שנקרא משפט, נדבר עליו נראה לי אפילו שיעור בפני עצמו, יש שיחה, יש תשובה וחרטה, יש לעשות מתורות תפילות, שזה עניין בפני עצמו, יש גם שתיקה, שזה עוד עבודה חוץ מהשתיקה שאני מה לדבר. יש כמה וכמה פרטים. הכלל הוא קודם כל, השאלה הראשונה שהיינו צריכים לפתוח בה היום, זה לפני כל התבודדות, כיוון שאנחנו מתחילים בחוץ פנימה, אז השאלה הראשונה צריכה להיות, איך אני מוצא זמן להתבודדות, נכון? היינו צריכים את המדרכה, איך למצוא זמן להתבודדות, אולי עם כזה, איזשהו סדנה חד פעמית, של איך למצוא זמן, יש לנו סדנאות כאלה של למצוא זמן. אנשים כולם עסוקים היום, צריכים למצוא זמן. יש אנשים שמלמדים איך למצוא זמן. אז אני מדלג על השלב הזה, כי הוא מיותר יהיה, ברגע שאנחנו ניכנס נבין מה זה התבודדות, ונבין כמה זה, איך זה נגיש מכל מקומות, ואז הזמן יימצא. כי חלק מהעניין של למצוא זמן להתבודדות, זה גם צריך להיות במוחין שמתבודד, ולא במוחין של אחד שעכשיו מוצא זמן, רק בשביל לעשות את החשבונות שלו. כי בהתבודדות זה צריך להיות סוג של חטוף ואכול חטוף ושתה, זה גם סוג של חוכמה של המתבודדים הטובים, שעם הזמן לא יודעים איך לחטוף ולהמציא זמן. זה גם, לכן אי אפשר להגיד את זה עכשיו, צריכים להגיע לזה תוך כדי הלימוד וההתנסות בהתבודדות, להבין שהזמן של ההתבודדות צריכים לברוא אותו לפעמים יש מאין, ואפשר לברוא זמן, כי הזמן זה פונקציה שמשתנה. לפעמים אין זמן בכלל, ואתה לא עושה כלום, לפעמים אין לך זמן, לפעמים יש לך הרבה זמן, אתה לא עושה כלום, לפעמים יש לך זמן, אין לך זמן ואתה עושה המון. כל אחד מכיר את זה, לפעמים אתה מגיע לבוקר, לעבודה או לכולל, ואתה מרגיש, וואו, יש לי מלא זמן היום, איזה יופי, ניקו לי מהשולחן כמה דברים שהייתי. היום אני הולך למלות את כל החלומות שלי, חלמתי ללמוד איזה סדר מיוחד באיזה ספר שאף פעם לא מגיע אליו, או אם חלמתי לטפל בכמה תיקים שלא מגיע אליהם, או חלמתי לעשות כמה דברים שהם תחביבים. בדרך כלל היום הזה נגמר, זאת מה שהזכרת, נגמר במין, איך זה נגמר היום הזה? איפה הוא נעלם לי? למה לא הספקתי כלום היום? ולפעמים אתה מתחיל יום מרגשה של אין לי זמן לאף אחד, אין לי זמן לאף אחד, אין לי זמן לאף אחד, ואתה גומר אותו בוואו, כמה הספקים נפלאים. אז טעם בתור מה מוסגר. אז עכשיו, הדבר ראשון, לפני שנכנסתי לכל עושה, מה זה התנאים הבסיסיים כדי לעשות התבודדות? אם אדם עושה למשל, בשביל לעשות שבת, צריך כמה דברים, כן? חוד שבת, אתה לא יכול, יש כמה דברים בסיסיים כדי לעשות שבת. כדי להתפלל, שחרית צריך תעלית, תפילין, צריך ציוד דתי כזה, צריכים ציוד מסוים, צריכים תעלית תפילין, כן? בדרך כלל צריכים סידור. צריכים איזשהו, חוץ בתנאי נפש מסוים להיות רגוע. בגמרא כתוב שאדם שלא, בעיקרון זה לא נפסק, פה אנחנו כן מתפללים בכל המצבים, אבל בעיקרון כמו שרואים בגמרא, מי שלא, אין לו ישב דעת, אל תתפלל עכשיו. אין לך ישב דעת, אל תתפלל. כן, לא פוסקים ככה, אבל זה סתם טוב בשביל לקבל קצת מוחין, מה זה תפילה. הרמב"ם פוסק מה? שלא יתפלל מסוג יפה. אבל אנחנו היום לא עושים ככה, אבל סתם להבין מה זה, כמו שהרמב"ם אומר, הרמב"ם פוסק, וזה מופיע גם כמה, מה שנקרא מעשה רב בגמרא. שלא יתפלל, אם אני חושב שאני בולבל, לא יתפלל. כי אני לא יכול להתפלל ככה. כמו שיקור, אסור לו להתפלל. אתה לא יכול להתפלל. תפילה זה צריך להיות משהו שצריך להגיע למקום מסוים. אבל כיוון שאנחנו חזקה עלינו, שאנחנו לא מפוקסים אף פעם, אז נתפס כאילו בהלכה, ככה פוסקים שתתפלל, איך אומרים, הקדוש ברוך הוא ירחם עליך. בהתבודדות יש פן מסוים, שאין זמן שהוא מתאים ולא מתאים להתבודדות, אבל לא בגלל, כמו בתפילה, אלא דווקא בגלל שבהתבודדות זה מפתיע מאוד שאפשר להגיע דווקא במצבים לא מפוקסים להתבודדויות מאוד טובות, אם עושים מה שצריך. דווקא מצבים לא טובים, כאילו, מבולבלים כאן. אז בשביל לזכות ההתבודדות, התנאים הבסיסיים זה להבין דבר ראשון, מספר אחד, נרחיב על זה, זה שהשיחה של ההתבודדות היא בלשון שהוא רגיל בה. בואו נתחיל ככה, צריכים לקבוע זמן להתבודדות, צריכים לשוחח בשפה שאתה רגיל בה, שפת אם, צריך לבחור מקום להתבודדות, כבר נראה מה זה. מצב נפש, אמרנו כבר, נבטל את זה כבר לסעיף כזה שכבר לבטל אותו, אבל זה צריכים מצב מסוים, כן, איזה מצב אתה נמצא, זה כל מצב אפשרי, אבל צריכים לזהות מצב, וזמן. טוב. מה הכוונה לקבוע זמן? שהוא קובע בשעה? אז בואו כבר על זה, יפה, בואו כבר נראה את זה. אני רוצה לקרוא כל קטע בתוך תורה כ"ה שמדברת על התורה של התבודדות,
אני אחלק אותה לכמה מספרים, לפי נושאים, לא כולם נעסוק היום, אבל לפחות ברביעייה הפותחת אני חושב שנעסוק היום. ורבי נחמן אומר את המשפט שכל אחד מכיר את הפתיחה הזאת נראה לי, התבודדות היא מעלה עליונה או גדולה מן הכל. דהיינו, בשבוע שעבר שוחחנו על המשפט הזה, דהיינו, 1, לקבוע לו על כל פנים שעה או יותר להתבודד לבדו. זה 1 כבר, כן. 2, באיזה חדר או בשדה, זה המקום שאיפה מתבצעת ההתבודדות, באיזה חדר או בשדה. 3, זה לא פה, אני מתעסק בזה, אתה רוצה להתעסק, אתה יכול להסתכל, באיזה חדר או בשדה, 3, לפרס שיחתו בינו לבין קונו. 4, בטענות, שזה יתחלק לתתי נושאים שאני ארחיב בזה שיעור אחר, המתלאות, טענות, המתלאות, דברי חן, ריצוי ופיוס, זה כמה וכמה סעיפים שנעסוק בהם, לבקש ולהתחנן מלפניו יתברך שיקרבהו אליו לבדתו באמת. 4. אנחנו נדלג על זה השבוע ל4, נעבור ל5, ותפילה ושיחה הזו יהיה בלשון שמדברים בו. דהיינו במדינתנו, שם באוקראינה, בלשון אשכנז, ביידיש. כי בלשון הקודש קשה לפרס כל שיחתו, מי שלא רגיל ללשון. מי שרגיל ללשון הקודש או לעברית, ידבר בשפה שלו. אבל בלשון אשכנז שמספרים, מדברים בו, קל וקרוב יותר לשבר בו, לשבר ליבו. כי הלב נמשך וקרוב יותר ללשון אשכנז, יידיש, מחמד שהוא מורגל בו. בלשון הזאת הוא יכול לפרש כל שיחתו, את כל אשר מבוא יסיח ויספר לפניו יתברך, אין חרטה ותשובה על העבר, אין בקשות ותחנונים, לזכות להתקרב אליו יתברך מהיום והלאה באמת, כרצה בזה כל אחד לפום דרגה. ויזהר מאוד להרגיל לעצמי בזה מדי יום ביומו שעה מיוחדת כנ"ל. טוב, ושאר כולם בשמחה, זה עוד נושא שנדבר על פעם אחרת, וכבר נגיע להמשך. טוב, אז הנושאים האלה פה כבר עכשיו הם פתיח להתחיל להיכנס לנושא של התבודדות. דבר ראשון, רבנו פה מזכיר בשיחה שלו, צריכים לקבוע זמן, הוא מציע גם את הזמן הנכון, את פרק הזמן הנכון המועדף, שעה או יותר, כדי להמתיק את הבהלה, אז נאמר שאפשר להתחיל גם ב5 דקות או יותר. כלומר, זה ככה מקובלן לרבי נתן ובכל התלמידים, שאין ספק שגם התחלה של דבר מה, העיקר לאחוז בזה, זה יקר וחשוב מאוד. רק רבי נחמן אומר, הזמן הנכון מצד התיקון הזה, זה שיהיה לך שעה ביום או יותר. למה או יותר? כיוון שכבר שבוע שעבר הזכרנו שהזמן המומלץ בחז"ל, שהשאיפה של חז"ל שאנחנו נזכה להגיע למצב שכל היום בתפילה. אבל זה לא אנושי כל כך. אז לכן רבנו אומר, שעה, שבשעה הזאת אתה תיישם את מה שחז"ל ציפו שאנחנו נזכה להגיע, אבל הם ידעו שאנחנו לא יכולים, שכל היום. מי שיכול יותר, או יש זמנים שאתה יכול יותר, זה, למה לא? תלך ל4, 5 שעות, 10 שעות, 20 שעות, אתה תשתגע רק, אבל למה לא? אין בעיה. הכל אין, השמיים זה הגבול, והכל אפשרי. אם אתה עושה התבודדות, זה מצווה, וזה עבודת השם, ויש לנו תנאים שעסקו בכך, ויש לנו נביאים שעסקו בכך. אבל לפני שאנחנו בורחים לשם, המדבריות, אז בואו קצת נשאר פה. קודם כל שנעשה שעה טוב. אדם שעושה שעה טוב, יש בחינה שיוחוס גם יותר משעה טוב. מי שעושה שעה, אבל השאיפה צריכה עוד שעה, או לפחות להחזיק בזה, בחצי שעה, ברבע שעה, כמו שצריך. לא, אין שום פטור לא מתורה ולא מתפילה ולא משום דבר. אנחנו לא פותחים משום דבר, וגם לא גמילות חסדים וגם להיות בן אדם, ומשום דבר זה לא פותר. ומיוחד בדרגתנו, זה לא פותר מלפרנס, זה לא פותר מעוד דברים. ודאי שאדם שזוכה להגיע למה שזוכה להגיע, יש אנשים שזכו עד תפילה ותורה, כן? אבל אנשים שעסקו כל זה רק בזה. חוץ מתורה ותפילה שעשו גם כן, אבל בשאר ענייני העולם הזה, היו כאלה אנשים. כמו שמואל שפיר רצה לומר על הבריאשים, שכאילו הרבה שנים חייב אותנו לא רק לומר את זה, וגם מקווה. גם כן, נוסיף תוספות. נכון. אין בברסלב הפחתה של מצוות, יש הוספה של עוד הנהגות על המצוות, כדי לקיים אותם יותר טוב. זה לא בא לנו לפתור משהו אחר. טוב, אני רוצה לדלג פה זה כבר לחזור לזה, בכל אופן, יש כמה נקודות שהיום היום הכותרת שם תהיה למה קשה לעשות התבודדות. כי אני חושב שזה לא מופרך הכותרת הזאת. זאת אומרת, יש פה מן הסתם אנשים שנחלק את זה לשני קבוצות. יש את הקבוצה שאומרת, וואלה, בוא נשמע מה זה. ולמה זה קשה? זה לא קשה. הפוך, זה הכי קל. לעשות שטייגן, שעה, שעתיים, 6 שעות, זה קשה. לעשיתי שעה להתבודד, למה לא? נחמד בצל הקקטוסים והשלט והחסד, זה נראה נחמד לחלוטין, זה טוב, נצא לשדה וזה ליער. אז קדימה, תעשו את זה. מי שאומר שזה קל, שיעשה. בעזרת השם, זה באמת דבר מאוד נחמד, זה דבר מתוק. אבל בפלא, ויש לנו 200 שנות, יש יותר מזה, 200 שנות הוכחות וראיות ועובדות שזה קשה. כמה שזה דבר שאדם מגיע למסקנה. גם מי שמכיר את זה, הרבה פעמים במשך החיים הוא מגיע למסקנה מחודשת, שזה דבר שיציל את החיים של הרוחניים וגם הגשמיים. אדם רואה הוכחות לניסים שקוראים לו בגשמיות ורוחניות, תמיד מחדש מגיע לנושא שזה קשה. למה זה קשה? 1000 סיבות.
אז לכן כדאי לומר עכשיו, כבר עכשיו לומר את המילה הזאת, שבאמת אנחנו נדבר על למה זה קשה לעשות התבודדות. למרות שזה קל, זה קשה. אז הסיבה ראשונה זה קשה בגלל שזה שווה, שזה עובד. דבר שעובד הוא קשה. ורבי נחמן כבר אמר שהעצות שאני העצות שאני נותן, יהיה קשה לקיים אותן. יהיה קל מצד הדרישות שלי קלות מאוד. אתם תראו שקשה לבצע את זה. ואמר על עצמו, פעם הוא אמר ככה ונאנח, מין כזה, הוא אמר לתלמיד שלו, אמר, כמה קשה לקוד דבר ברוחניות, בעבודת השם, בלעשות משהו לכבוד השם יתברך, עבודת השם, בתקן תיקונים, כמה קשה וכבד עליי זה קשה וכבד עליי, ורבנו זה אחד שעשה כל סוג של עבודת השם, והוא אומר, התמודדתי עם כל סוגי הקשיים, הוא לא בא לי בקלות, כל דבר שאני עושה הוא קשה, כיוון שזה פועל, זה אמיתי, כי זה אמיתי זה קשה, וזה אחד הסימנים הטובים, אם קשה להתבודד, תדעו לכם, זה סימן שנכנס למועדון של אלה שעושים מה שצריך לעשות. כי כשקשה לעשות משהו זה עובד על דבר אמיתי, שאתה נמצא בעלייה וזה משהו בגיר איתו בסדר. ברגע שאתה מרגיש, אתה שומע את הרע של המנוע, אתה יודע שתפס את ההילוך הנכון, אתה נמצא עכשיו במצב שהוא תופס את הגלגלים, זה בסדר, אתה תפסת את העלייה. וזה אחד מהסימנים. אז למה קשה? אם נגלה למה קשה, אולי זה יעזור. יש כמה סיבות שקשה. אחד זה עניין של מדרגה רוחנית לכאורה. כי מן הסתם, כשאתה אומר למישהו הולך להתבודד, הוא צריך להיות בעל מדרגה רוחנית מסוימת. כי לדבר עם השם, מדרגה רוחנית. אדם רגיל בדרך כלל שהוא לא נכנס לנושא של התבודדות, אז הוא חי בתוך המדרגה הרוחנית הפשוטה שלו. שבבוקר הוא יצא לתפילה, והתפילה לוקחת 25 דקות, ואם החזן קצת עושה באמצע קצת אתנחתא, אז הוא ישר גוער בו וצועק עליו, והוא רץ לעבודה, הוא חוטף לו איזה שיעור בדרך, ויש לו כל מיני נפילות ועליות וירידות, ובלילה ככה נופל למיטה ולא עושה מה קורית, וזה סוג של דרגה אחת. יש אחד שבדרגה יותר גבוהה קצת, יותר משקיע בתפילה. אבל אדם כזה מהדרגה הקודמת שהזכרנו, אם תגיד לו, הולך תתפלל עכשיו, בהתלהבות, תגיד לך, זה לא בדרגה שלי. אני לא יכול להתפלל עכשיו שעה. אני לא יכול לשבת ב-18 יותר מ-5 דקות, יותר מ-2 דקות, לא יכול. פה מגיע רבי נחמן אומר, חבר'ה, יש לי בשבילכם כולם הנהגה, לכל דרגה שהיא. כולכם, צאו להתבודד, אני ממליץ על שעה או יותר. מגיע אותו אדם, אומר, רבנו, בוא נתעדכן קצת, אני מכיר אותך על מצבי הרוחני הוא כך וכך, על מה אתה מדבר? איך אתה רוצה שנדבר עם השם שעה? זה הרי דרגה רוחנית, זה לא דבר מחבר. זה לא לאכול פיצה, זה דרגה רוחנית. איך, אם אני לא זכיתי, איך אני אעשה את זה? אז כלל ראשון, אני כבר עונה תשובה על זה. השאלה השנייה, זה, לכאורה זה גם דרגה באמונה. אנשים הרבה פעמים שואלים, כשאומרים על שיעור כאלה התבודדות, אין לי את האמונה הזאת שהקדוש ברוך הוא פה איתי. אני לא מרגיש אותו. חבר, אני מרגיש אותו, אני יכול לדבר איתו 5 שעות. אבל להרגיש את השם, לא מרגיש. אני לא מרגיש שהוא פה איתי, נו, מה אני אעשה? אני לא יכול לדמיין אותו. אין לי יכולת דמיון מודרך. אני לא כזה, יש אנשים מדומיינים, יש אנשים עם כוח דמיון, יש אנשים בעלי דרגה אולי. אני לא כזה, לא מדומיין ולא בעל דרגה. אז אני לא מרגיש אותו, אז קשה לדבר לאוויר. בעיה, נכון? בעיה שלישית, לכאורה יש גם הרגל, אני לא רגיל בזה, לא רגיל, לא עשיתי אף פעם את זה. וגם בחוסרים הוא לא התאמנו על זה, זה קשה. שאלה הרביעית זה, אני מצפה לראות שמשהו פועל, ולא רואה שמשהו פועל, משהו מצליח, ולכן קשה להחזיק לאורך זמן בהתבודדות. בסדר? זה 4 דברים שאני חושב שקלנו אומרת, בהמשך מי שיוצא, תעלו עוד ועוד בעיות, אבל בעיקרון זה 4 דברים שכוללים נראה לי את רוב הבעיות של המתבודדים שרוצים להיכנס להתבודדות. נענה ראשון, אחרון. ראשון, מדרגה רוחנית. זה היופי שאמרנו אצל רבנו. בהצעה הזאת של התבודדות, זה לא קשור למדרגה רוחנית בכלל. כלומר, אם בטעות יצאתם היום בלילה להתבודד, או מחר, יצאנו להתבודד היום מחר, ופתאום יצא ככה טוב, שיצאה התבודדות טובה, אז לא צריכים להיבהל, לא נהיינו עכשיו בעלי דרגה, לא צריכים להדפיס כרטיסי ביקור, אנחנו לא צריכים דווקא להיות בעלי קבלת קהל, זה יכול להיות שנשארת בדרגה שלך, זה ודאי דרגה, כן? אבל אתה לא חייב בגלל זה שעכשיו אתה, איך אומרים, תבנה על זה עכשיו. יש כזה דבר שנקרא שאדם, גם אדם פשוט יכול לדבר עם השם, זה הדבר הכי מינימלי בעולם, לדבר עם השם. או אם אתה מרגיש, לפני שאתה יוצא לשדה, מי אמר שאני אצליח לדבר אחרי? אני לא בדרגה, אני עכשיו רק יצאתי מעבודה ויצאתי מלשון הרע, לא ילך לדבר היום, זה לא נכון, זה טעות. צריכים להוריד את כל המוסכמות האלה, כל הדעות קדומות. התבודדות לא קשורה למדרגות. יש מדרגות בהתבודדות, אבל גם אדם פשוט מאוד, אם הוא תמים מספיק כדי לקבל את הדברים האלה, הוא יכול להגיע בהתבודדויות לדברים נפלאים מאוד, גם כשהוא לא במדרגה גבוהה. זה דבר שנתון לכל יהודי פשוט. ככל שאתה יותר פשוט, יש יותר הרבה סיכויים שתזכה להתבודדות. ככל שאתה יותר מורכב ומסובך ובונה בגדלים באוויר ושואל שאלות, ככה יותר קשה שתגיע להתבודדות, כי אתה עסוק בשאלות. כשאדם יותר פשוט, זורם יותר, יש יותר הרבה סיכויים שהוא יגיע לדברים שזה ייפתח לו. וזה כבר דברים שכבר
אצל הבעל שם טוב יש כל מיני סיפורים כאלה על אנשים פשוטים, שפתאום היה להם כל מיני מדרגות גבוהות מאוד דווקא דרך הפשטות שלהם, וזה מאוד יפה בסיפור. ואצל רבנו רצה שסיפור הבעל שם טוב יהיה החיים שלנו. גם אנחנו לא כאלה עכשיו עובדים בחציר, ובדיוק חוכרים איזה אחוזה. גם אנחנו יושבים שיש לנו משרה נורמלית במגדל משרדים, או שיש לנו משרה באיזה כולל, או משרה בבית, ואנחנו יושבים פשוטים לחלוטין. אנחנו יכולים להיות היהודי הפשוט הזה של הבעל שם טוב שאומר, קיבלתי. יכול להצליח להתבודדות, אני לא צריך בשביל זה להתחיל חוכמס. כל אחד יכול. למה? כי זה הנהגה. אז כבר נדבר על עניין של הנהגה. זה אצל יהודים פשוטים של הדור הקודם. כן, שמעתי על מרוקאים כאלה, סיפרו לי על הסבתא המרוקאית, שמעתי עם היד, אני נמצא הרבה באיזה כמה מושבים, הייתה סיפרו לי על הסבתא ששם את היד על המזוזה, והתפעלת עם דמעות ככה, שפכת איזה חצי שעה על כל המשפחה, ועל כל הנכדים, ועל כל החיילים, ועל כל... עכשיו להגיד לעמוד חצי שעה עם היד על המזוזה ולבכות ככה, עם ישראל, זה לא... אי אפשר בלי להיות בעל תמימות אמיתית וחיבור בלתי אמצעי להשם. זה נפלא. אנחנו איבדנו את האינסטינקטים הטבעיים שלנו, היהודים הטבעיים של לדבר עם השם. אז רבנו בא ואומר, בוא נחזיר את זה. 2, מדרגה באמונה, אני לא מרגיש את השם חזק, אנחנו נרחיב על זה, שזה דבר שצריכים לפתח אותם. זה עיקרון שאני רוצה להגיד אותו עכשיו בעל-פה בקצרה. אמונה מלשון אימון. פה זה כמו סטיקר, אמונה מלשון אימון, מלשון אמונה. מה זה אמונה? מה זאת אומרת? אמונה קונים מתוך אימונים. כשאדם מתאמן, יש לו אמונה. כשאדם לא מתאמן, אין אמונה. אין אפשרות להיות בעל אמונה בלי להתאמן עליה, ואם אתה מתאמן חייב להיות שתהיה לך אמונה. כלומר, אמונה זה סוג דבר שפעיל רק כשאתה מפעיל אותו, רק כשאתה נכנס אל הקטע הזה, מה שנקרא. שכון ארץ רואה אמונה. שכון ארץ רואה אמונה, בדיוק. תיכנס לשם. אדם לא יכול להאמין בארץ ישראל בלי להיות בעניין של ארץ ישראל. אדם לא יכול להאמין בצדיקים בלי לחפש צדיקים. אדם לא יכול להאמין בהשם בלי לחפש את השם. אדם לא יכול להאמין שהקדוש ברוך הוא שומע לו בלי שהוא יתעמת עם זה ויצא לשדה או לחדר וינסה להיפגש עם השם ויסבול את אותם קשיים שהוא מרגיש את הבומר כשזה חוזר בפנים סתם כל הדיבורים האלה, נתאר את זה עוד מעט, אולי, ולחוות את זה ולהגיד אני מתעקש לדבר, ורק אז הוא זוכה, כמו שכתוב, והיא אומנת הדסה, היא אסתר. כן, אז יש את הבחינה הזאת שצריכים לאמן את הדסה, הדסה זה האמונה, זה להתעסק עם זה, להתעסק עם זה, להתעסק עם זה, להתעסק עם זה. הדסה זה אסתר של אמונה, והדס כידוע, מתי מעריכים אותו? כשמשמשים בו. ככל שאתה ממשמש באמונה ואתה מנסה אותה, אתה מפעיל אותה, היא פעילה. ולכן האמונה צריכים לצייר אותה בראש, ציור שמביאים מכל מיני אנשים, כל מיני צדיקים מציירים את זה, שבעצם האדם הוא מין כמו איזה סלע כזה, שבתוכו יש חלל קטן שזה הרוחניות שלו, והוא נולד בתוך אותו סלע אטום, והוא צריך להיות עם מזמן קטן כזה, ולחצוב בתוך הסלע מקום רוחני בתוך הנפש שלו. כל החיים אתה חוצב בתוך הסלע הזה, להרחיב את החנק, את הצינוק הזה, לטרקלין שאתה תחיה בתוכו. יש אנשים שמתייאשו מהאזמל, והם החליטו לחיות מחוץ לעצמם, אז הם לא חיים את הפינה האמיתית שלהם, את החלקת אלוקים הזאת, אז הם חיים בחוץ, הם מתעדים את עצמם, הם חיים את עצמם, זה היה קטע כזה, כל אחד מתעד את עצמו כל הזמן, סתם זה כזה כמאמר מוסגר, זה קשור לזה, כל יוצא החוצה מהגוף שלו, כל יוצא החוצה, איך אני נראה, מה אומרים עליי, איך החברים שלי, איך המצב, מה קורה, מה התחדש, וזה רוב העיסוק, כי אדם לא יכול להיכנס פנימה, לחוות את האמונה שלו, בוא תיכנס פנימה, ולכן חלק מהדברים שהתבודדות נותנת, תתבודד מכל הסביבה, כנס פנימה, ותתחיל לחצוב פנימה בתוך הצינוק הזה, שבור את כל המחסומים, תתחיל להרחיב לעצמך, תרחיב את הגבולים שלך, כי זה רחמנות לראות אנשים מבוגרים, שאתה משאיר אותם רגע לבד ומשתגעים. מה אני אעשה לעצמי? תן מה שאני מתעסק איתו, מה אני אעשה עכשיו? אדם שבאמת מחובר להשם, אז ברגע שהוא לבד, הוא אומר, ברוך השם, שתבח שמו עליי. אופן, לבד. שחרר אותי מכל השיגונות, אני יכול לדבר עם השם עכשיו. הוא תקוע בפקק, תראה אותו כבר, אבל התבודדות. יש מי שמעביר את הגלים, ויש אחד שבא התבודדות. מעביר עוד שיחה ועוד דיבור עם השם. או חוטף איזה לימוד, אבל זה לא תמיד אפשר ללמוד תוך כדי נהיגה, קצת מסוכן. אז להתבודד תמיד אפשר. באוטובוס, בתחנה, שאתה מחכה בתור. כלומר, אם יש מצב שכמה ברסלבים הזדמנו ביחד לאיזשהו מקום לבנק, יש מצב שאתם תראו שהאקטור נתקע באיזה שלב מסוים, אין מספרים, לא מתקדמים מספרים, וכולם תקועים ככה בהתבודדות. אין צעקות, כלומר שום דבר לא זר. צריכים תמיד שיהיה כמה חבר'ה שיגמרו את העבדות, שיכנסו לעניינים. אבל אדם שבאמת חי עם זה, הוא חי, חיים טובים, תמיד יש לו קשר עם השם. טוב, אז זה עניין של לאמן את האימון. הנקודה של הרגל בשביל זה אנחנו כאן. אגב, שיעשות הרגל, תתחיל להתאמן ותתחיל לחפש פתרונות, כן? זה 3. 4, הציפייה לתוצאות, אני רוצה לקרוא איזה קטע מסוים ונדבר עליו.
אדם רוצה תוצאות, וזה אחד השערים להתבודדות, להבין את הדבר הזה, לשים את זה בראש, ולא לשכוח. אנחנו נשכח, אבל צריכים להחזיר, לשמן את זה בלי סוף. יש איזה, בשיחות הר"ן, בעוד ריש למד' כתוב ככה. אומר רבי נתן, שמעתי בשמו, שמו של רבי נחמן, לעניין התחזקות בהתבודדות ושיחה בינו לבין קונו, שאפילו אם עוברים ימים ושנים הרבה, ונדמה לו שלא פעל עדיין בשיחתו ודיבוריו כלום, אף על פי כן אל ייפול מזה כלל. כי באמת... יש לזה פעולה. מה? יש לזה פעולה. כן, אז בוא נראה, כי מזה באמת ודאי עושים הדיבורים רושם. והביא משל, כמו מים היורדים על האבן, אף על פי שנדמה לנו שאין למים כוח כנגד האבן הקשה, ואין עיקר רושם המים באבן, אף על פי כן כשהמים יורדים על האבן כמה וכמה זמנים רצופים, הם עושים נקב באבן וכנראה בחוש. כמו כן, אפילו אם ליבו לב אבן, ואין עיקר בו רושם, דיבורה בתפילתו, אף על פי כן ברבות הימים והשנים ינקבו ליבו האבן על ידי שיחתו, כמו אבנים שחקו המים. כבר אנחנו משדרג את העניין הזה עוד קצת. אבל דבר ראשון, זה היה דבר שנתן לרבי עקיבא, כידוע, את הכניסה הפנימה לעבודת השם וליהדות. כידוע, המחזה הזה של המים שחקו את האבנים, שאתה רואה שבעצם הוא ראה את התוצאה אחרי המון שנים, שמים שוחקים את האבנים, ואז הוא אמר לעצמו כזה דבר. עכשיו נחשוב רגע את רבי עקיבא. רבי עקיבא, אדם בן 40, הולך ללמוד תורה, יש לו קטע, כי הוא הולך ללמוד תורה, יפתר מה הולך ללמוד תורה, הוא הולך עכשיו ללמוד תורה, אתה מבין? כי אדם בן 40 הולך ללמוד תורה. התורה זה נקרא א' ב'. והוא יש לו תוכנית ללמוד תורה. בגיל 40, אנשים כבר אחרי הכל, בעולם המעשה זה גיל 40 כבר אדם עשה כבר כל מה שאפשר לעשות, הוא כבר כמעט בפנסיה. נכון? בעולם הזה, במיוחד בעולם הלא דתי, זה מאוד מאוד, רק הצעירים כאילו נמצאים. המבוגרים מנסים להיות צעירים, להתחבר לצעירים, להיות כמו הצעירים, כי המבוגר כבר לא שווה. אבל גם ביהדות יש בחינה כזאת שאדם מרגיש, אדם צעיר זה מתאים שהוא יחפש עבודת השם, מתאים. רבנו שעבר את זה אגב, רואים הרבה שיש הרבה מבוגרים שיחפשים. אבל רבי עקיבא מגיע בגיל 40 ואומר, אני רוצה ללמוד תורה. איך? המוח לא עובד. הוא גם היה לו קשה מאוד ללמוד, ואז הוא ראה את המחזה הזה של המים שוחקים את האבנים. עכשיו תגיד, אפשר לראות את זה אחרת. קח את הזמן שלך. יש לך 1000 שנה, אחי, עוד 1000 שנה, אתה יוצא עם תעודה, גמר. יש לך 1000 שנה, אתה רגוע. מה חיזק אותו כל כך? הרי הוא רואה שזה לוקח המון שנים, אתה לא רואה את הפעולה. הפוך, זה אמור לייאש אולי. כי אתה רואה את האבן מאחורי, אתה אומר, בוא האבן הזאת היא בת 1000 שנה לפחות, אם לא יותר מ1000 שנה. הולכים למרד הנטיפים, ומטיילים שם ורואים את כל הנקניקים הארוכים המדהימים האלה, והוא שם מדריך הזה עם כל הדמיונות שלו, אומר לך שזה עברו כמה מיליוני שנים, כמובן, הוא בדק את זה, סבא שלו השאיר לו מכתב, והוא התחיל לתעד את זה לפני כמה מיליונים, מה זה כמה מיליונים שנים? אז כמה מיליונים שנים עברו על זה. מה שברור שכמה אלפי שנים ודאי עברו על זה, כן? ולפי דרך הטבע באמת זה אמור להיות כמה מיליוני שנים, בסדר, יש לזה תירוצים. אבל אתה רואה שזה מטפטף, אתה לא רואה עדיין את הרושם, זה, הנציב הזה 100 שנה ואולי יש איזה סנטימטר, 100 שנה. אז אתה יש לך עכשיו חשק להקים פרויקט, שלבנות מערת נטיפים בחצר שלך, בוא נגיד הנכדים, אם לא אני, הנכדים ירשו את זה עוד כמה מיליוני שנים, יהיה מדריך שיספר שהיה פה אדם אחד שעשה את זה. זה לא מעודד, אז מה מעודד בזה? אלא ברור שאנחנו רוצים להבין במשך את כוח הדיבור, שזה קורה בעזרת השם גם הרבה יותר מהר, אבל גם יש פה עוד עיקרון, שהבקים מבין שאין שום דבר אחר. הוא אומר, תשמע, יש פה אבן, הפרויקט זה לנקב את האבן, ואני לא אמור להיות קבלן הצלחות של הקדוש ברוך הוא, המטרה שלי זה לעבוד. אני רק צריך לדעת שיש לזה בסוף תוצאה. לא אכפת אם מתי היא תבוא. אני חי את הדרך אל התוצאה. התוצאה לא מעניינת אותי כי זה לא בידיים שלי. אני רק צריך לדעת שזה אמיתי. אמיתי, הנה, בסוף יש נקב. אם הקדוש ברוך הוא מתאים לו שזה ייקח 2000 שנה, שייקח 2000 שנה. אני לא בונה את הסיפוק ואת השמחה שלי על מתי זה יצליח לי, כי אז אנחנו כולנו נועדנו לכישלון מוחלט, כי כמה אתה יכול לעשות, אתה לא יודע כמה זה ייקח לך. לכן צריכים להתחיל ללמוד, לחוות את העד לשם. יש לזה אפילו משפט כזה ביידיש, שנלקח מסיפור שאני לא זוכר אותו, אבל בכל פעם המשפט הזה אומר שעד הקרצ'בה, עד הבית המרזח, צריכים גם כן כוס של יין, כוס, בוא נגיד כוס ברונפל מה שנקרא. אז שתי שיקורים קוראים בוא נעלה, בסדר, יש עוד 100 קילומטר קרצ'מה, אבל מה עד שם? מה עד שם? איפה הבירות עד שם? אדם צריך לדעת, גם עד לקרצ'מה צריך גם כן איזה גלייזל ויין ביידיש, צריך גם כן משהו שאני אוכל לתפוס שלוק. אז גם אדם בעבודת השם צריך להיות, אז רבנו פרגן לנו, רבנו פרגן לכל מי שהולך בעניין שלו, לחוות חיים מלאים וטובים. לא רק כמו איזה בגד מיובס, מרטוט על החבל כביסה, שמחכה שהשמש תגאל אותו ותייבש אותו, אלא באמת להיות אדם שחי חיים טובים, וכמו שראו אצל כל מי שהלך עם דרך של התבודדות, שאנשים מלאי שמחה, מלאי חיות, בלי קשר לתוצאות. אז זה כבר דבר ראשון, אל תשפוט לפי תוצאות. יש ודאי רושם,
למעלה נעשה מה שנעשה, זה לא עניין שלך, אתה צריך לעשות את זה בהתבודדות ולהתחיל להתחבר להשם דרך זה. אתה משתנה לטובה או לא? לא מעניין אותך. אולי אנחנו נראה בהמשך עוד עקרונות שקשורים לעניין הזה. כשאנחנו מדברים, מה הכוונה התוצאות? מה התוצאה, הטופ של התוצאה? בוא נדבר אפילו יותר פשוט מטופ, כן? הכי פשוט. כן, הכי פשוט. הכי פשוט זה נקרא שאני רוצה עכשיו להשיג תאוות אכילה. כן? שאיפה כזאת, לא יודע, שאיפה. אז יצאתי להתבודדות, ליער, ובקש, בוא שם תוציא אותי מהתאוות אכילה, אני רוצה לאכול כמו יהודי. או אני רוצה בגשמיות, לצאת מחובות. אז אתה צמצמת את זה לכל מיני בקשות. זאת אומרת, התוצאה הזאת... בוא נדבר על הפשוט. רגע, שנייה, כי זה יותר פשוט לתאר את זה. ואתה רואה שזה לא זז, שנה שלמה לא זז. אז ההסבר, רבי נחמן אומר, אל תשפוט בתוצאות, זה לא מוצר שבודקים אותו עם תמונה לפני אחרי, לא, אל תחפש, לא, רבי נחמן לא צילם אחרי, לפני אחרי, לא, אין תמונה כזאת. זה מקום של משפט, מקום של בן אדם שכן צריך להיות במקום הזה של כאילו איפה הייתי, איפה אני עכשיו. ברור. זה דבר נותן לו כאילו... בהתבודדות עצמה ודאי שעשות משפט, אנחנו נגיע לזה בדיבור בפני עצמו, כי אני אומר שהאדם את עצם העיסוק בהתבודדות, אל תשפוט לפני שהתקדמת. תעשה את המשפט, אבל לא בזה תלוי העיסוק בהתבודדות, ולא בזה תלוי כמה אתה טוב בהתבודדות. זה לא קשור. אדם יכול להיות הכי טוב בהתבודדות ולהישאר עם אותה בעיה 40 שנה. למה? הקדוש ברוך הוא יודע למה? כי הוא עושה עליך המון רווחים. אל תדאג. הוא לא פרייר. אם הוא לא מרוויח עלינו, הוא לא מביא אותנו לפה, הוא משאיר אותנו דקה אחת פה. הוא יכול לפטר עובדים, הוא יודע לעשות את זה. את הניקוי הוא יודע לעשות. אם אנחנו פה ואנחנו יכולים לדבר להשם, סימן שמרוויח עלינו כל רגע שאנחנו פה. אנחנו שווים להמון. צריכים לדעת, זה צריך לדעת שאנחנו כל רגע שאנחנו פה נושמים, אנחנו שווים המון להשם. הוא בודק את ההשקעות, הוצאות, הכנסות, הוא יודע כמה גירעונות, הוא יודע טוב בעסקים, הוא מבין בעסקים טוב. רגע, עכשיו מה, יש עוד משהו שרוצים לברר לפני שנתקדם פה קצת? בשיחה הזאת הלשון הוא שלא פעל כלום. זאת אומרת, על איזה פעל הבן מדבר? על הנקודה הזאת, מה שדיברנו, כן, ספציפי או כללי, כן. עכשיו בואו נראה עכשיו לעבור למשהו שייתן לנו חיזוק בעניין הזה. אז הבנו שטוב, אל תחכה לתוצאות, אבל מה כן? פה מגיע השלב השני שצריכים מאוד לתת עליו כמה דיבור, אפילו קצת דוגמאות, בעזרת השם, ששמה, עכשיו אנחנו צריכים לתת כאילו קצת יותר דיבור, מה הכוח של דיבור. לדיבור יש כוח עצום, וזה הדבר שאני רוצה, החצי השני שרוצה לעסוק ביום כדי שזה ייתן לנו פתיח טוב לפעם הבאה. אמרתי שלא נדבר היום על איך עושים בפועל, אבל כן הכלי המרכזי של התבודדות, וזה צריכים לדעת. הכלי המרכזי שכן נצטרך בהתבודדות זה דיבור. כלומר, אין שום דבר שהוא כלי, חוץ מזה שצריכים לבחור מקום שעדיף, באמת לא אמרתי את זה, אני אגיד עכשיו בקצרה רק את זה, אני לא אתעכב על זה. המקום, לפני שכנסתי לדיבור, אני נגיד את זה, רק נגמור את ההקדמה. הדיבור זה הכלי היחיד שצריך, זאת אומרת לא מוכרח, כל מקום יכול להתמיד בהתבודדות, גם אחרי מה שנאמר שעדיף, כל שעה יכולה להתמיד בהתבודדות, גם שעה של היום ולא הלילה אם תמצאו כזאת שעה, כל מצב נפשי יכול להתמיד בהתבודדות, גם מצב של סוער, גם מצב של רדום, אם אדם יכול לבחור מצב יותר טוב עדיף, כל מצב יכול להיות מתאים, כל פרק זמן הוא טוב, העיקר שיהיה פרק זמן. אמרתי את הכל? נראה לי שכן. מה כן צריך? דיבור כן צריך. לא מספיק רצון, לא מספיק מחשבה, לא מספיק שתיקה, אמרנו, כל עוד היא רצון להגיע לדיבור, אבל דיבור הוא הכלי של התבודדות. עכשיו צריכים להבין מה הכוח של דיבור, אבל לפני כן רק בקצרה. שנייה, מה ההגדרה של הדיבור? זאת אומרת, זה בקול או בלחש? בדיבור, כפשוטו. או בלחש או בקול, אבל דיבור, גם בלחש זה נקרא דיבור. עכשיו ב-18 חיתוך אותיות כבר נחשב דיבור, נכון. אז גם פה, כן, משהו טוב ב-18 גם טוב פה. גם מה שאתה אומר, זה תורה למדע לפי פתאום שזה אריכות, ומה שאתה אומר, כלול באותה תורה, שבעצם כל העניין של דיבור זה לחתוך את האותיות, שזה 5 מוצאות הפה. שבעצם זה מה שעושה את הדיבור, הופך את הדבר לבורא בעצם מציאות. אולי נגיע לזה גם היום. אני מרגיש שאם אני מדבר קצת בקול רם יותר, אז הרגשה כאילו שאני יותר באמיתיות מדבר עם השם. ואם אני מצליק כזה... זה רמות שונות. אני שואל, אני אומר, לפעמים דווקא שאתה בדרך כלל יותר אינטימי, יותר קר לך, לפעמים שאתה מדבר בקול, אתה מרגיש את השם יותר חזק. כל אחד מה שמרגיש. יש כאלה שמתבודדים בצעקות, אתה עובר בשדה, אתה שומע את כל הווידוי דברים שלו. יש כאלה שאתה לא שומע אותו, קולו לא יישמע. כל אחד עם העניין שלו, יש כאלה שרים, יש כאלה שרוקדים. אמרנו, העיקר, הדיבור צריך להיות נוכח בעניין הזה. זה עיקר העניין של זה. רק אמרנו, אני אחזור רק בקצרה. אז התורה שרבנו אומר ככה, התבודדות היא מעלה העליונה וגדולה מן הכל, לקבוע לו על כל פנים שעה יותר. אז זה התנאים, תנאי הסף של התבודדות זה נקרא תקווה זמן. תקווה זמן זה נקרא תבחר זמן. קדימה, קח את הלוח שעון שלך, או שתצמיד את זה לשעה קבועה, או למעשה קבוע. זה סתם יצא טובה כמה שמנה. זה כמו לוח כזה של תזכורת עם נעץ כזה, תבחר או שעה מסוימת שאתה יודע שזה השעה של התבודדות, או תצמיד את זה לפעולה שמילא תעשה אותה. אתה לא עתיד לדלג על ארוחת ערב, אם אתה לא מסוג אנשים שבטעות לא אוכלים ארוחת ערב או ארוחת צהריים, אז תצמיד את זה לארוחת ערב או ארוחת צהריים, לפני עדיף. אם אתה לא מסוג האנשים ששוכחים צחצח שיניים, אז תצמיד את זה לזה, לא יודע, תבחר משהו שאתה יכול להצמיד את זה עם כזה נעץ. ההתבודדות צמודה לזה, אז ככה לא תשכח. עכשיו למה זה חשוב? כי אם לא,
מה שקורה שאדם דוחה, זה אומר, אני אעשה התבודדות, יש הרבה זמן, ואז מגיע פתאום משעה 11 בלילה, 12, אומר, וואי, אין לי זמן, מחר נתחיל. מחר בהתחדשות, לא, מחר זה יהיה באמת, מחר זה יהיה אמיתי, אני אעשה התבודדות ביער, בשדה, ואני מבחר שלי נוף טוב. לא, עזוב, תעשה היום בלי נוף, תעשה עכשיו. עכשיו, הנקודה השנייה, ששעה או יותר, אמרנו, יש מקלים, כן, העיקר לתפוס ההתבודדות, רבע שעה, 10 דקות. יש מעלות בזמן? מה? יש מעלות בזמן? בזמנים מובחרים, כן. זמן מובחר זה חצות לילה. טוב, שאתה שואל, חצות לילה הכי טוב בעולם. ומקום מובחר, בשדה. ויותר מובחר, מקום שאנשים לא הולכים שם גם היום. חוץ לעיר. מה? חוץ לעיר. חוץ לעיר, מקום שאנשים קשה למצוא כזה מקום היום, כיוון שקק"ל כבשו את כל המקומות וסתלו שם דרכים, אז קשה למצוא מקום שאנשים לא הולכים ולא מדברים מכסף, כי גם שם מדברים מכסף כידוע. יש עדיין כמה מקומות, אבל לפעמים קורה שבאמת אולי המקום הכי טוב זה לפעמים הבית. אין המקום איך תהיה הבית, שם מתחת לצמיחה, דוד המלך עשה גם מתחת לצמיחה. אז מקום הכי טוב, זמן הכי טוב זה חצות לילה, מקום הכי טוב מחוץ לאישי הוא מקום שאנשים לא מסתובבים מדברים מכסף, זה נושא ארוך, אולי פעם נדבר מזה. למה דווקא בכזה מקום? כי זה מפריע האנרגיות השליליות, כל הדיבורים שלהם נשארים, לא לטעות, מי שרוצה פעם להרגיש את זה, שילך ברחובות עיר, תל אביב, בני ברק, לא משנה, אחרי 2 בלילה שכולם הלכו, אתה תרגיש, אני לא מדבר בתוך דמיונות, אתה תרגיש את הרחוב, מרגישים מה שהיה ברחוב הזה. כל הרחוב משאיר רושם אחר כך. אתה מרגיש כאילו הרחוב רוצה קצת לפוש מכל הנחסים שמצאו לו את הנשמה. יש, אתה תלך לרחובות, חוץ לזה שהאזורים מעבבים בעייפות כזאת בלילה, לא יודע למה, כבר מכל היום הארוך הזה, אבל המרצפות והבלטות זה כפשוטו. זה שהבוקר יש כזה התחדשות, זה לא סתם, זה לא דמיון, יש התחדשות, אנחנו מאמינים באמונת חידוש העולם. בלילה, שאנשים הולכים, הרחוב חוזר קצת לעצמו. ואז הם מגיעים לפעמים כמה זקנים כאלה למבוא צדיקים, הולכים ככה על בית כנסת, אבל יש כזה זמן שאתה יכול להרגיש כמה את הרחוב מלא בדברים שאנחנו לא מרגישים. אדם הולך ברחוב, יש לו כל מיני חשקים ותאוות, וזה מאוד קשור לנושא שאולי נגיע אליו, של הדיבור, גם קשור לדיבור, אז זה מגיע מרצונות של אנשים, מדיבורים של אנשים. אנשים אמרו דיבורים מסוים, זה משפיע. בעל שם טוב פעם נסע בעגלה, והבעל העגלה רצה לעצור במקום מסוים, בעל שם טוב אמר לו, סע הלאה, הוא נסע 5 מטר, הוא אמר, בסדר, תעצור. ואז אמר לתלמידים שלו, הגוי הזה אחר כך התוודע. אמר את האמת שזה באמת ככה, אמר, הגוי הזה עצר כדי לרצוח אותנו. למה? הוא לא תכנן לרצוח, הוא היה מפגע בודד. הוא תכנן, בסך הכל זה היה ספונטני לחלוטין. בגלל שהוא נסע, במקום הזה רצחו יהודי, פעם נשאר שם הרוצים של הרציחה, זה הוליד לו בלב רצון, הוא רצה לרצוח אותנו. אמרתי, תתקדם קצת קדימה, ככה נבד לו הרצון, כי הוא לא רצה לרצוח. וזה סיפור מבעל שם טוב, סיפור ידוע. עכשיו, כנגד זה גם רבי נחמן אומר, שאתה הולך ברחוב, אז סתם תיאור כזה ציורי, אבל זה ככה כפשוטו. אתה עובר ליד מקום מסוים, יש לך חשק לאיזה משהו. בוא נגיד בלשון נקייה, לפחית קולה. למי שזה מעניין אותו עדיין. אז יש אנשים, למה זה קורה? בוא נגיד שהיה שם בחורצ'יק אחד, שמאוד מאוד היה צמא, והוא רצה לשתות קולה, והגיע למכונת פחיות, והוא הוציא שקל, והשקל כנהוג במכונות לא פעל, ויצא מהצד השני, שוב פעם הכניס, הוא לא הוציא את החשק מהכוח על הפועל, הוא נשאר כבחשק, והוא הלך הלאה. החשק נשאר שם, אתה עובר במקום הזה, תתפס לך החשק. אם חברת קוקה-קולה תדע את זה, יתפזר כאלה מכונות סתמיות כדי לעורר הרבה חשקים כאלה. אבל זה ככה, רבי נחמן בתורה ל"א מסביר את זה שרצונות, במיוחד אם מישהו ביטא אותם בשפתיים, הם עושים רושם, בורים נפשות. הנפשות האלה פוגשים אנשים ברחוב, זה לא מדע בדיוני, זה אמיתי. ואתה הולך ברחוב ואתה פתאום מבין למה שלך חשק כל מיני דברים, מה קרה? זה לא מגיע ממך, זה מגיע מדיבורים של אנשים וכו'. אתה יכול כנגד זה לייצר רצונות חיובים שיחזירו אנשים בתשובה. למשל, אתה יכול ללכת ברחוב ולהפגיז אותו בדיבורים של אמונה. בדיבורים של רצון להשם, כמו שאני רוצה להתקרב אליך, לא חייב להיראות אימוני, אפשר לעשות את זה בלחישה, בלי פה, אפשר בפלאפון, זה סתם מצד טובה, שים אוזנייה, ואתה יכול להצטרף לכל מצעד התימונים שהולכים ברחוב לצדך, ולדבר כמו כולם עם השם, רק לא עם חברים עם השם. דבר איתו. הדיבורים הם את הנשמות או דברים את הנפשות? הנפשות, יש מושג שנקרא נפשות, כי נפש נקרא רצון, אם יש את נפשכם, זה יש את רצונכם. ורבי נחמן אומר בתורה ל"א שאדם מדבר ובורא נפש, יש נפש נוקבית שזה רצון, נפש דוחית, לא משנה עכשיו כל האורך האריכות, אבל מה שכן זה חשוב שאנחנו נקבל הרבה פעמים רצונות שלא מגיעים מאיתנו, מגיעים בחוץ. עצה טובה כמה שמנם, לייצר רצונות חיוביים שימלאו את הרחוב, ופתאום יחזור לזה אדם, פתאום יהיה לו רצון פתאום להתקרב להשם, פתאום הוא חזר בתשיבה. אתה יחזרת אותו בתשיבה, אתה לא יודע אפילו. אז רגע, הנפש הזה הוא באדם מושך בדיבור שלו נפש מאיפה? לא, הוא בורא נפש כזאת. וזה נשאר ברחוב, נשאר בעולם. כן, נשאר נפש כזאת בעולם. וזה עושה את כל הרצונות שיש בעולם. טוב, זה נושא שתכננתי בהמשך, אבל כבר נזרק ככה, זה נזרק. סתם לפעמים, אם האדם מתבודד עם בחדר,
אז באותו חדר הוא משאיר את החותמות האלה. נכון. בעצמו מעורר את הרצון שלו. יפה מאוד, בדיוק. זה רבי נחמן אומר, אני אקרא לך לעשות את הדיבור הזה, זה קצת קשור לעוד דבר אחר. טוב, כבר נקרא את זה, שבית הדיבור מעורר את הרצון. מה? המקום מתאווה שתחזור אליו, יש מושג כזה. כן, המקום הזה, לכן כתוב, הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו. שברגע שאתה, אברהם הוא הראשון שהכניס את מידת האהבה להשם, הוא כתוב עם הרבה רצונות בעולם, ולכן אתה מקבל סיוע מהכוח של אברהם אבינו ברגע שאתה קובע מקום לתפילתך. ולכן ידוע שמקומות שצדיקים התפעלו יש בהם רושם, דירה שצדיק יש בה רושם, מקום תפילה הוא מקום שווה, אפילו אחד הצדיקים התבטא על אחד הקברים הכפולים שיש, כי אתם יודעים למה יש קברים כפולים, פעמיים דן, פעמיים זה. אחרי תחיית המתים, שיהיה לברסלם איפה לנסוע. יש כאילו קברים כפולים, כן, שם יישאר. אבל מישהו אחד צדיקי אמר פעם, הוא אמר הוא לא קבור פעם, שלא אתה נוסע לשם, אמר, זה אבן שאחרי הכל כמה אלפי יהודים מתפללים עליה, אז אני נוסע לפה, יש לזה כוח. זה כוח, לא שהאבן חלילה זה משהו, אבל יש פה כוח, יש רשימו של תפילה במקום הזה, זה ברור, זה לא צחוק, זה ברור. אז לכן הכותל חוץ מזה, זה מקום תפילה אלפי שנים. שערי חסד עד היום לא נותנים, הגבאי שם במייסד לא נותן להתפלל במקום שרב שלום מזמן לא מתפלל שם. אף אחד אסור להתפלל שם. כן? חוזים מזה. יפה, וזה לא סתם, זה יחזו ככה. יש את הבית כנסת שבעל שם טוב, אומרים שיודעים איפה הוא יתפלל, בשיעור יש את המקום של שמואל שפירא שיודעים שהוא יתפלל שם. מקום שצדיק יתפלל, ודאי שעושה רושם, מקום של התבודדות עושה רושם, ומי שיגיע ליערות שמתבודדים מהם הרבה, אז זה הרבה יותר סייעתא דשמיא, מקום שלא מתבודדים כל כך, אז זה תמיד דברים כאלה מעניינים שיש רושם. טוב, עכשיו, אז אמרנו שכן, את המקום ואת הזמן, אבל כל מקום הוא טוב, כל הזמן הוא טוב, כל מצב הוא טוב וכו'. עכשיו, מה כוח הדיבור? כוח הדיבור, כבר הזכרנו קצת את העניין של כוח הדיבור, עכשיו אני רוצה להזכיר פה עוד נקודות. רבי נחמן יש לו דיבור שמופיע בחיי מוהר"ן, שאני אקרא אותו, ושם רבי נחמן ממשיל את כוח הדיבור לכלי שרפה. היום זה לא קוראים לזה כלי שרפה, הם קוראים לזה כלי ירייה, כמו כולנו מצוידים מן הסתם, בכל כלי נשקים, נשק חם. אז פעם זה היה, בזמן תקופת רבנו, זה היה עוד קצת לפניו, כל המושג אבק שרפה זה היה חדש עדיין, אז זה היה כזה קנה, זה היה כזה אבק שרפה, ובזה היו יורים כל מיני דברים, מזה התחיל כל המושג של ירי וזה, המתנגשים הראשונים בהיסטוריה השתמשו עם זה, אבל אז זה היה כאילו קצת חידוש, אז הוא המשיל את זה, שהוא אומר, פעם אחת, זה מאוד שמשתנה לפוך, שאפשר אפילו את האבק שרפה, אפילו את הכנס שרפה אפשר זה. אז אומר ככה, פעם אחת היה מדבר עמנו, והיה מרבה לדבר על מניין מעלת ההתבודדות, והיה מפליג מאוד בשבח מעלת גדולת הנהגה זו, של התבודדות. ואמר שאי אפשר לצוות לאנשים שינהגו הנהגה זו כי אם שעה אחת ביום. כי אי אפשר להכביד עליהם יותר, כלומר, היה עדיף שיעשו יותר, אבל אי אפשר להכביד יותר. אבל באמת היו צריכים שיהיה להם כל היום התבודדות, בלי שהיה יכול. ודיבר על זה מאוד בעניין זה, כמה שיחות נאות ויפות, ונשמע אז מפיו הקדוש מניין מעלת ההתבודדות העולה על הכל, ואמר, הלא יכולים ללחוש על כנס שרפה שקוראים ביקס, רובה, שלא תהיה מורה, שלא יירא. כי הדיבור יש לו כוח גדול ובן היטב. זה נושא כזה מעניין, כי באמת היה סמיך את זה סיפור כזה, שחושבים על כנס שרפה ובולמים אותו, לא ניכנס אותו. מה? היה כזה סיפור כזה גם כן, אצל צדיקים ודאי היה סיפור, גם נראה לי שהיה סיפור כזה גם בעולם אולי. כאילו בלחישה, ולהגיד לו, אתה לא יורה, אז הוא לא יורה. יש כזה עניין, רבנו תיאר איזה סיפור, שיש כוח כזה, במיוחד מי ששומר את הדיבור שלו, שעם דיבור הוא יכול לקבוע משהו בטבע. למשל זה מופיע בעוד בגמרא, אפילו בסימוכין הזה, שיש מושג של ותגזור עומר וקיים לך. שזה אפילו לגבי תפילה על תבואה מסוימת, יש הרי כל מיני דיונים בגמרא, שמה מותר, איך להגיד, איך לא להגיד. חיטים נעשו יפות, תבין לבד, שעורים נעשו יפות, חיטים נעשו יפות, לא יוצאים מילה מגונה או מילה של בשורה לא טובה. לדיבור יש כוח עצום. אדם יכול עם דיבור, אם הדיבור שלו שמור וכל האנרגיות או כל העצמות הרוחניות נמצאות בו, הוא יכול עם דיבור לקבוע שככה יהיה, הוא יכול להגיד ככה יהיה וככה יהיה, וזה לא קשור לתפילה. זה עוד תחום. חוץ מתפילה יש מושג שלדיבור יש כוח באשר הוא דיבור. לא בגלל שהתפללתי, לדיבור יש כוח. למה? כי הדיבור נקרא עולם הדיבור, אריכות גדולה בעל שם טוב שדיבור זה עולם שלם, זה נקרא שכינה הקדושה. רק נסביר בקצרה שכמו שיש עולם המחשבה, שזה עולם שלם, ויש עולם המעשה, יש עולם הדיבור שהוא באמצע. עכשיו, לא צריכים לדעת דבר חשוב. אנחנו על פי רוב מאמינים, פנאטים אפילו קצת לפעמים, בעולם המעשה. ברור לנו שמה שצריך לפעול הוא צריך לעשות. מה שנעשה הוא בעל משמעות. אבל בעולם המחשבה מעטים מאמינים. אנשים חשבתי, נו אז מה? הוא לא חושב שהוא בורא מציאות במחשבה שלו, הוא לא חושב שהוא מזיק או מועיל במחשבה שלו, ולכן רוב העולם מזניחים את עולם המחשבה שלהם. והמחשבות כידוע משוטטות בכל המקומות עד שהשם ישמור עם המסך על המצח שהיו רואים מה אדם חושב. ודווקא דברים רעים, דברים שטותיים, טיפשיים, מיותרים, שאין בהם שום תועלת. ואדם אפילו אפשר תרגיל כזה לחשוב לעצמו, שלחשוב מה חשבתי בנכון, כאילו מה אני חושב? מה אני חושב במשך היום? מה המחשבות שמעסיקות אותי? כמה מהם הייתי מעיז
לא בגלל שהן מלוכלכות דווקא, אלא בגלל שהן טיפשיות מילדותיות או סתמיות לעלות על דל שפתיים ולהגיד, חשבתי ככה. אני חושב ש90% מהמחשבות שלנו חוזרות על עצמם כל הזמן, נכון. זה מה שברור, תבדוק את זה, בודקים את זה וזה מוכח, שזה כמו גלגל שחוזר כמו תקליט שבור, ואתה חוזר בצורה כזאת של טק, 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 כל הזמן. לא נתקע בתוך הכיכר, לא יוצא. סיבובים בלי סוף. זאת אומרת שהאדם רוב הזמן לא משקיע במחשבה. יש שם אנשים שעוסקים, ויש צדיקים שעסקו בזה בלחנך לחשוב. זה קצת קשה לתפוס עולם מחשבה, מאוד קשה אפילו. מי שקצת ניסה יודע שזה מאוד קשה. עד כדי כך, תעשו תרגיל פעם בבית, מה שנקרא לא נסות, כן נסות בבית, כדאי, להחזיק מחשבה אחת במוח יותר מ10 שניות. מחשבה אחת. נסו להחזיק מילה אחת במוח יותר מ10 שניות. כמעט בלתי אפשר. פעם דיברתי בדם שמאוד עבר על עצמו, ואמר לי, שעתיים הצלחתי להחזיק מילה אחת. בדם הייתי מאוד חזקות מאוד. קשה מאוד להגיע למצב שאדם יכול להגיע לכמה שניות. לחשוב מילה מסוימת, שלום. תרגילים לי 3 פעמים ביום. לא כלום, רק על זה. מה המבחן שואלים? הנה תיקח מילה אחת, הוא אומר שלום. שימו את המחשב, תעשה לחשוב רק על זה. מה זה, מה שרבנו אז ניסה כאילו עצם לצייר עצמו בחדר, ולכן כאילו זרקו אותו בחדר. שם הוויה ברוך הוא ודאי, זה עבודה שהרבה צדיקים דיברו עליה, לצייר עצמו שם הוויה. עכשיו זה יותר קשה, מה? לא, זה עניין שסתם זה מצוות שיוויתי השם נגדי תמיד, אז הרבה צדיקים עוסקים בזה. מילה אחת, לא, זה בשביל תרגיל אמרתי. אתה רוצה, למה זה טוב? כדי שתוכל לעשות שיוויתי. אגב, זה יותר קשה, אפילו שמילה אחת תוכל, זה קשה יותר לצייר. עד כדי כך שרבי חיים ויטל אומר שהמבחן לבחון מידת הרוחניות שלנו לא כדאי לנסות, כי זה סתם מכל זה לצייר את שם הוויה ולראות כמה אתה מחזיק אותו, כמה אותיות שלמות, באיזה צבעים, אז כאילו זה מבחן אפילו רוחני, אתה אוחז ברוחניות. יש אנשים שאתם משאלת מול העיניים. כן, אבל לצייר את זה בציור, בדמיון, בעצום עיניים ודמיין את זה. עכשיו, יש דרך יותר קלה, לא מילה אחת שזה מאוד קשה, אלא לקחת רעיון ולחשוב עליו. רעיון אחד. אפשר יותר, אבל גם קשה. לחזור אותו בראש, זה מאוד קשה. לפעמים כאילו הדיבור, כאילו לפי בדיבור, שחוזרים עליו כמה פעמים אפילו כמות דיבור, אז יש לו כוח כאילו לפעמים לפשוט המחשבה. כאילו המחשבה לפעמים כאילו אין לה כוח הרבה, לפעמים יש לדיבור יש תוקף. לשם אני חותר עכשיו, מה זאת אומרת עכשיו? אז המחשבה קשה מאוד לתפוס אותה בגלל שאין לנו כל כך היכרות עם עולם המחשבה. אנחנו לא מכירים אותו כמעט, זה האמת. אני קצת אומר כזה, אבל זה בא, תניא אומר את זה גם כן, שעולם המחשבה זה עולם שרוב העולם לא חיים בו. זה עולם שבכלל נמצא בעולם שלנו בעיקרון. רוב האנשים לא נמצאים שם. רוב המחשבות של האנשים נפסדות. הן מיותרות. הן לא מחשבות אמיתיות. המחשבות שלהם שום תוחלת ושום תועלת. ולכן, אלא אם כן הוא לומד תורה, מתפלל, חושב מחשבות אמיתיות, ורוב הזמן אנחנו חושבים מחשבות סתם. זאת אומרת, חוץ לאדם יש כמה דרגות, כמה קומות. יש לו קומת מחשבה, קומת דיבור, קומת הרגשה, קומת מעשה. 2 קומות כמעט לא בשליטה שלנו. קומת המעשה שנהיה בסדר שמה. קומת הדיבור, כבר נראה, זה יותר קל. או קומת הרגשה, קומת המחשבה, כמה המחשבה יותר רגילה מהדיבור, כאילו בעניין להשפיע. איך? הדיבור מאוד משפיע, המחשבה עוד יותר משפיעה. נכון. אז כמה היא הרבה יותר משפיעה? הרבה יותר משפיע, אבל הרבה יותר קשה להגיע אליה. אז רבי נחמן אומר על זה כמה תורות. מה? כי זה מאוד קשה להגיע לשם, ודבר ראשון... נכון, מצד שני, בגלל שאתה לא מוגבל, אז תבדוק ותנסה את זה. אתה לא מוגבל לעוף לכל נצמתי וכל מקומות שלא שיערו מבותינו. כלומר, בקלות אדם עף לכל מקומות. ואחד, שתיים, לא רק הסיבה. הסיבה השנייה, שמחשבה בלי דיבור לא עושה כלום. זה כבר נגיע. מחשבה בלי דיבור לא בורה ולא פועלת כלום. היא פועלת, נכון, אבל היא צריכה לעבור דרך כלי הדיבור. אפילו בלי לדבר, זה עובר דרך בהתקס לדרך כלי הדיבור. לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. אבל לא, מה? כן, זהו. היא לא פועלת בעולם הזה, היא פועלת בעולמות עליונים גם בלי דיבור. לרעה למעשה, אבל כן מחשבה טובה. כלומר, מחשבות טובות שאתה חושב, הן פועלות ברוחניות גם בלי דיבור. בגשמיות אתה לא יכול בלי דיבור. צריך להוריד את כל הערוץ. וברוחניות זה כן פועל, אבל אדם חושב מחשבה טובה, הוא מקיים מצוות. ויותר קשה לשלוט על זה. עכשיו, כיוון שקשה להגיע לעולם המחשבה, וכיוון שגם אי אפשר להשפיע על עולם המעשה בלי הדיבור, למה? כי מחשבה, דיבור, מעשה זה כלל שכתוב גם בספרים מקובלים, שאי אפשר להעביר שום דבר משם לפה, בלי להעביר דרך ערוץ הדיבור, אז צריכים להשתמש בדיבור. הדיבור הוא הכלי שבוא נגיד הוא גם לא מוגבל כמו מעשה, כי אתה יכול לדבר על כל דבר, וגם הוא בורא מציאות יותר ממחשבה, הוא מצליח בוא נגיד, איך נגיד את זה כזה, לפענח, לתרגם, או כמו שאומרים, לפשר חלומות, לפתור את המחשבה ולהפוך אותה למציאות, להגשים את המחשבה. כמו שהשם ברא את העולם בדיבור. בדיבור, יפה מאוד, בדיוק דוגמה מצוינת. 10 מאמרות.
עכשיו, אני לא רוצה להרחיב כי זה יהיה ארוך להרחיב בזה, למרות ששווה להרחיב בזה, אבל בשתי מילים, העניין הוא כזה, שבעצם מחשבה זה כל העולם, כמו שהוא הזכיר לפני כן, זה אין סוף. ממש, אדם לא יודע. המחשבה היא אין סוף, ויש איזו שיחה מרבי נחמן שהוא אומר, שעם היד אתה יכול לזרוק לשם, ועם הרגל אתה יכול לבעוט יותר גבוה, ועם הקול אתה יכול לשמוע מרחוק, ועם העיניים אתה יכול לראות מקום שאתה לא יכול לשמוע, כמו כוכבים, שזה מרחק שנות אור. ועם המחשבה אתה יכול לעלות למעלה ממה שאפשר לדמיין, רק כדי להבין למה, אז אנחנו מגיעים לחוק כלים שלובים, וסליחה על ריבוי המידע, זה לא נורא, מה שלא זוכרים זה גם בסדר, אבל חוק כלים שלובים כידוע לכולם, זה שכל מקום שמקור המים שם, אז המים שזורמים יגיעו לאותו מקום בלי כוח מכני מלאכותי, אוטומטי זה יעלה. איפה ששמת את המים בנקודה הזאת, בתוך הצינור זה יעלה כנגד זה. אומר רבי חיים ויטל, כיוון שנשמות ישראל נמשכו ממקום הכי גבוה במציאות, תחת כיסא הכבוד, אז אדם יכול לעלות בלי מאמץ, אוטומטי עד כיסא הכבוד, עד מחשבה הכי עליונה שיש, כיוון שהוא נלקח משם. אז כל מי שתוהה אם הוא יכול, כל אחד יכול. הסיבה היחידה שאנחנו לא מגיעים לשם, בגלל שאנחנו לא מאומנים בלנקות את המפריעים. אבל בעיקרון, לא צריך לזה מאמץ. הטבעיות שלנו זה לחשוב עד אינסוף. המחשבה היא מגיעה לאינסוף. למה הדיבור משפיע יותר במחשבה? כבר אני אגיע לדיבור, אני רוצה להגיע בצורה מסודרת, כבר אני אגיע לדיבור. בכל אופן, המחשבה היא יכולה להגיע לאינסוף. עכשיו, הבעיה היא שמחשבה היא שם. איך מורידים אותה לפה? אז כמו שהזכירו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכל 10 מאמרות וכבד אותיות התורה, וזה בפה שלנו. בפה של האדם יש 5 מוצאות הפה, שזה נקרא חך, גרון, שפתיים, לשון, אמרתי הכל? שיניים. אחאה, גיחק, בומף, דתלנת, זשרץ, כן? זה פשוט המילים. כל 5 מוצאות הפה, זה כל מה שאתה יכול להוציא דרך כל 5 מוצאות הפה. החיתוך של הדיבור בעצם מצמצם את הדבר הזה נקרא מחשבה והופך את זה למציאות. עושה את זה כלי, האותיות זה כלים. אותיות זה כלים. הכלי הרוחני הראשון זה אות, אי אפשר להרחיב למה, אבל בעיקרון אותיות זה כלי רוחני ראשון. לכן התורה כתובה באותיות, כי זה הופך את הרוחניות לאותיות. בראשית, לפני כן אין מילים, כי לפני כן אי אפשר להסביר מה קרה. משם ואלה יש מילים, אפשר להתחיל לתאר. כשאדם מדבר הוא בורא. מה אני בראתי שמיים וארץ במילולי אומר הקדוש ברוך הוא, אף אתם בורים שמיים וארץ. עם הדיבור שלך אתה בורא מציאות. והדיבור הוא הכוח שהוא השיבר הופך ממחשבה למעשה. כוח הדיבור. עכשיו, המחשבה לא נמצא במציאות? המחשבה. ברוחניות, לא בגשמיות. חייב להיות שזה עובר דרך דיבור. עד כדי כך אומר רבי נתן, שגם אם חשבת משהו והוא נעשה, הוא עבר דרך הבל הפה בלי שדיברת, רק דרך הבל הפה בהתקסיה, אבל אני חייב לעבור דרך הבל הפה. חייב לעבור. זה לפעמים מלמול כזה, לפעמים זה מלמול שאתה עושה ושמלמלת אפילו שאתה עושה. עד כדי כך ידוע שפעם הבעל שם טוב נסע עם תלמידים ואמר להם, אני אומר לכם שכל דבר שאדם עושה, חייב להיות שהוא אמר לפני כן שהוא הולך לעשות את זה. לאנשי הביטחון שבינינו, מי שרוצה לעקוב אחרי כל סרטי, כל פסי הקול של כל המוראיינים, וכבר, היום זה כבר אחרי תחביב הקהל, אז אפשר להבין ולשמוע בתוך דיבורים של אנשים, מי הולך להיות מפגע פוטנציאלי, מי הולך להיות זה שיעשה את הצרות הבא, כולם אומרים כל מה שהולכים לעשות. אדם מוכרח לומר מה הולך לעשות, רק לא תמיד מבינים מה הוא אומר. אז אם יצאו לדרך, אומר להם, תראו שהבעל הגול שניקח היום, עשה איזה חטא, איזה עבירה. עשה עבירה שקשורה ליורד דעה, חלק שני. עכשיו, הוא יצאו לדרך, ועצרו באיזה פונדק, וכולם ישבו ואז הוא רוצה לתת להם ככה לשתות משהו, אז בעל הפונדק אמר, טוב, תשמע, הכלים האלה לא טבולים, מה אני אעשה? אז אני לא יכול לתת לכם פה. אז הבעל הגול אמר, אז אבל לא מי צריך לטבול? הוא לקח ושתה. התלמידים הבינו למפרע, בדיוק מה להתלבש בתוך המשפט, לא צריך לטבול, כלי, לטבול, בכל אופן הבינו בדיוק איזה סוג עבירה הוא עבר, וזה הכל עבר בתוך לדיבור הפה. וזה סתם בלשון רוצה להראות להם שכל דבר חייב לעבור דרך הפה, לטוב ולמוטב. עכשיו, למידה הטובה מרובה, יש לנו דוגמה יפה מאוד, מדהימה בתנ"ך. מה? אדם שאילם. מה זה? אדם שאילם, אז אמרנו לפני כן, שגם הוא לא יכול להגיד דיבור בפה, בצורה של מילול הפה, יש כוח מילולי נעלם. יש את הרמב"ם שאומר שכאילו גם אדם שהוא אין דיבור, איך הוא מדבר, זה עצמו נחשב כתפילה שלו. שהוא אדם שאין לו את היכולת דיבור. זה עצמו שהוא ממל אפילו שזה לא נשמע כדיבור, זה עצמו התפילה שלו. זה התפילה, כן. אז כל אחד יכול את הדיבור שלו, בעיקרון יש כוח דיבור לכל בריאה, יש כוח דיבור. עכשיו, אני אגיד עוד דבר שקשור לזה. יש דוגמה שכתוב על יהוא זה היה, לא טועה, שבסוף ימיו, למרות שהיה מלך טוב, בסוף ימיו הוא נכשל בעבודה זרה בבעל, לא נכשל בזה. אז כל שואלים, הוא הרי לחם בבעל, איך הוא נכשל בזה? הדוגמה מפורסמת,
שהוא כשהוא רצה לנצח, לחלות את נביאי הבעל, הוא עשה קמפיין מיוחד הוא עשה, ואז הוא פרסם בראש כל חוצות, מין כזה, הוא הולך כנראה לקופירייטינג, זה קופירייטר משהו רציני, שחשב, אמר לו, תשמע, אתם צריך לכתוב, שאתם חשבתם שזה, אלה הנביאי הבעל עבדו ככה, אבל יהוא יעבדנו הרבה. אני הולך לגלות לכם את המילה הצעקה האחרונה בשוק של עבודות זרות. יש לי משהו שלא, אתם לא יודעים בחיים שלכם מה זה. וככה הוא עשה כולם כנס ענק של עבודה זרה. וכשהגיעו אז הוא חיסל אותם, לא זוכר על כל הפרטים, בכל אופן הוא ככה ניצח אותם. אבל למעשה כיוון שהוא אמר, הוא ביטא בדיבור, שהוא יעבוד הרבה את הבעל, לא יסתלק מן העולם עד שהוא עבד את הבעל. מידה טובה מרובה, שאדם שאומר אני אעבוד את השם, אני יהודי כשר, אני אצליח, אני בשמחה, לא יעזוב את העולם עד שהוא יהיה כזה. חייב להיות. זה כלל שמידה טובה מרובה. אז עוד נקודה של העניין הזה של הכוח העצום של הדיבור. עכשיו, עוד נקודה אני רוצה להזכיר במהירות כמה שאנחנו רוצים להגיע מה זה עכשיו? טוב, אז אני אזכיר עוד כמה נקודות שקשורות לדיבור. דיבור ברור מציאות זה כבר אמרנו עכשיו, לדיבור יש כוח עצום עד כדי צריכים מאוד להיזהר על הדיבור, אדם מדיבור לא ימלט, אם הוא אמר דיבור לא טוב צריכים מאוד להיזהר ותראו דבר פלא. אנשים שהם לא שומרי תורה מצוות או לפחות לא נמצאים בתוך העניינים טוב של הקדושה, הם בקלות לא רק מנבלים את הפה, אלא גם אומרים לעצמם דברים קשים מאוד בלי לפחד. שמתם לב איזה דבר, רואים את זה מפורש, אנשים אומרים לעצמם כל מיני דברים שיקשרו למוות שלהם, דברים שיקרה להם ככה, בקלות, הוא לא מפחד לבטא דיבורים קשים מאוד על עצמו, ואנחנו, אנשים שקצת יותר נזהרים, קצת נחרדים, איך אתה אומר כזה דבר? ואתה אפילו אנשים מכובדים, אומרים ככה, אם יקרה ככה, אם יקרה לי ככה, מה אתה כזה גיבור גדול? הוא לא רוצה שיקרה לו, רק הוא לא מאמין בדיבור, הוא פשוט לא מאמין בדיבור. אז אמרתי, נו אז מה? אנשים לא מוכנים לקבל את זה שהדיבור הוא משהו, הרי לא עשיתי. וזה ההחמצה הכי גדולה. אם אתה היית יודע כמה הדיבור משפיע, היית מתחיל לדבר דברים טובים, וכמה הוא לטוב, לרע היית נזהר. יש זוהר, אני לא זוכר כרגע ואני אנסה לאתר אותו, זוהר מפורש שאומר שרוב הצרות שקורים לאדם בעולם, והדברים שקורים לו זה מכללות שמקלל את עצמו בטעות. זאת אומרת, הוא לא חשב, אבל עשה גול עצמי, והוא קלל את עצמו. ואדם הוא מקלל את עצמו כל היום. אדם מקלל את עצמו כל היום. אני ככה, יקרה לי ככה, אני ככה. זאת אומרת, נניח באמת שגינו הרבה שנים וזה, ועכשיו אנחנו מקבלים את ה... יש לזה תקנה לדברים שכבר יצאו מה... להתחיל להגיד דיבורים טובים בצד ההפוך, כן. לא, בסדר, אתה נותן פה דוגמאות שאדם לא עזב את העולם, שהתממש מה שגם לדברים הלא טובים. אז יפה, אז יש ניטרול. אפשר לנטרל מחבלים, אפשר לנטרל את זה. ניטרול זה גם מפריע, כן. אם אתה אומר דיבורים טובים, עושה תשובה לדיבורים, זה נטרל אותו. אפשר לעשות תשובה למעשים, אז גם לדיבורים אפשר לעשות תשובה, גם למחשבות אפשר לעשות תשובה. כל דבר הוא מחיק. אם את החבר שלו ואחרי זה הוא מתחרט, התוקף של הדיבור הראשון נשאר או שהוא... הוא יכול אחר אתה מתקנת. אז יש שם דברים שעושים מטרת כללות, כן? יש דברים שמצד מה שנקרא, מה שמקובל, ויש הלכה ויש כל מיני הנהגות, אבל בעיקרון את זה, בעיקרון שאתה מגלה דעתך, שאתה לא רוצה שזה יתקיים, מול השם זה אמור לפעול, זה פועל בזה. הוא הולך מתחרט על הדברים שהוא אמר. כן. הוא מבקש את השם, שזה לא יפעל. ואם בן אדם לא שפוי למשל, הוא מקלל את החבר שלו. בעיקרון, האנשים לא חושבים, ויש לנו קובלנו שזה לא תופס. כי דיבור אמור למשך ממחשבה, אם אין לו מחשבה אין לו כוח. הדיבור הוא מה? קללת חינם. קללת חינם, בדיוק. זה לא אמור לפעול. אני לא צריך לפחד מקללות שמשוגעים, זה לא... עכשיו, הדיבור זה, אמרנו כוח גדול, ואז אפשר לתקן הכל, לא צריכים לבעל, כי אפשר לתקן אחורה, הפוך, להתחזק, להתקן. אז אמרנו שדיבור פועל לגדולות ונצורות, מה רציתי להגיד? כללות עצמיות, אני הרבה מקלל את עצמו. כן לי ככה, איזה נח, זה הולכת להיות רע, זה גרוע, אני רואה איך ככה, ואני לא מתחיל ככה, אז ממשיך, אני מכיר את זה כבר. המון דיבורים כאלה. זה איכס, איזה נח, איזה אוף, איזה ככה. זה כללות. זה כללות, אדם מפחד שיקללו אותו. הוא אומר, אמרנו, אם מישהו גיא יצעק לך בתחנה המרכזית, משהו שיקרה לך ככה וככה, אתה כל היום תחשוב מזה, מי יודע, אולי איזה צדיק, איזה אליהו הנביא, החליט לעלות עליי, הוא ראה עליי משהו. עזוב את כל המשוגעים. אנחנו המשוגעים הכי גדולים, אנחנו אומרים לעצמנו המון כללות כל היום. והזוהר אומר שזה עיקר הבעיה, שאדם מזיק לעצמו מביא דיבורים, צריכים להתחיל, תשים לב. אם אתה רוצה להגיד דיבור, תגיד דיבור טוב. בעזרת השם יהיה נפלא, יהיה מצוין. זה סתם טכניקה טובה גם הבית. אתה יכול גם להרגיל את בן הבית לדעת מתי אתה מתכוון לומר את זה, שיבינו גם מה אתה מתכוון לומר. אתה יכול להגיד, איזה נפלא היום, ויבינו מה אתה מתכוון להגיד שהכל מאוד גרוע. קחו לתשומת ליבם. אבל בעיקרון תגיד את זה בדבר חיובי. ויש אפילו כתרגיל נחמד, אפשר לעשות את זה, שאדם יכול, שמעתי שאפילו היום מדריכים את זה ככה, יש אנשים שעושים את זה כזה שיטה, שבעצם אתה רוצה לצעוק, או להגיד למישהו משהו לא טוב, תצעק אבל דבר טוב. שהשם יברך אותך, שהשם יעשה לך כך, אבל רק דברים טובים. אם אתה רוצה להגיד בבית, לצעוק על הילדים או משהו כזה, אז בחיובי. אתה רוצה להגיד בבית דברים מאוד נחרצים, תגידו אותם בחיובי. רק בקו חיובי.
אז זה ודאי יועיל. אחד שאומרים שתהיה לי בריא, תתחילו לחכות את זה, שתהיה לי בריא. גם יהיה מאוד. כן. שתהיה לי בריא. אמן. שיהיה בריא שפע, כולם רק שיהיו בריאים. עכשיו עוד נקודות לפני שנגיע פה לדו-שיח. נכון. הבאת גם הקדוש ברוך הוא כך, כתוב 8 אותיות וזה. כן, גם פסחים דן על כמה אותיות שינו והוסיפו כדי לא להגיד מילה פסולה. עד כדי כך שאפילו מבחן מי יצא, אתה באותו גמרא, כן? שאם או מישהו מתבטא בצורה לא נקייה או לא טובה, אז לא יצא משהו טוב ממנו. כלומר, כן, ידוע הסיפורים שבגמרא. עכשיו אני רוצה להגיד עוד פרט שמאוד מאוד נפלא שהדיבור יש לו כוח עצום, זה גם רבי נחמן אומר. אני לא אקרא בפנים כי זה ארוך, זה תורה ע"ח. מי שרוצה סימן ע"ח, ליקוטי מוהר"ן, שיקרא את זה שמה. שמה כתוב כזה רעיון. הדיבור זה אם הבנים, זה גם נושא ארוך, כי דיבור על הבינה, שעוד למלכות, ולמעשה זה אם הבנים, כי הבנים זה נקרא המידות. המידות שלנו זה נקרא בנים. הבינה, היא רובצת על המידות, היא בוחנת את המידות להפעיל את זה. עכשיו, הדיבור נקרא אם הבנים. אומר רבי נחמן ככה. יש משל, שילד, בדרך כלל כולם עושים פות שימוד שהוא מאוד חמוד, אבל ברגע שמלכלך, כל האחיינים והגיסים, וכולם פשוט נעלמים מהזירה. מי נשאר שם? האמא, או הילדה שהיא כזאת, אתה רואה שהיא כבר אימא טובה מגיל 3, שהיא מה? תבוא עם ותקנה. כן, תבוא עם ותקנה. היחיד שנאמן, היחידה שמת לילד בכל מצב, זה רק האמא שלו עוזבת אותו גם בקורות המטונפים. למה זה קשור אליהם? אחד הבעיות שלנו, וזה בעיות שכל אדם שקצת עובד את השם יודע את זה, זה שלפעמים אתה מגיע למצב שאתה אומר, אוקיי, אני הולך על זה. אני רוצה להתחיל להתחזק בנקודה הזאת. אני שייך לזה, אני רוצה את זה, אני מאמין בזה. מה הבעיה הגדולה? שאתה של פה, אתה מפוקס, אתה צלול, אתה צדיק, אתה ערב בצורך העניין, שעכשיו אתה כל כך ברור לך שזה מה שצריך לעשות, אתה לא תהיה שם בשעת מעשה. כשאותו אחד שזה אתה, מחר, עוד שעה, יעמוד מול אותו ניסיון, גדול או קטן, אתה של עכשיו לא תהיה שם, בשביל לעצור אותו. כלומר, האדם כבר אומר לעצמו, אוקיי, אני יודע עכשיו בשעה 8 בערב, שלקום בשעה 4 לפנות בוקר זה מותק של התחלה טובה של היום. אני רוצה להתחיל היום בשעה 4 לפנות בוקר, ואני רוצה להתחיל לקרוא, חוק לישראל, וגם להתבודד, וליהנות מהאוויר הקר, הירושלמי הקר, ולצאת לוותיקין, לפני כן מקווה. ואני רוצה כזה יום, מה? עכשיו, בוא נעשה את זה. אני אקום, אני לא ישן. אבל בבוקר, אתה לא שם. אם היית שם, היית קם, אתה לא שם. מי ששם זה איש עצל ועייף, שאין לו כוח לכלום, והוא נמאס לו לראות את עצמו. הוא רוצה עוד 3 שעות, עוד שעה, עוד חצי שעה לישון. אין לו כוח, עזוב, אין לו כוח, הוא לא בקטע עכשיו, הוא לא רוצה, להמקווה לא עושה לו את זה. שום דבר עכשיו שום דבר לא מעורר אותו. הוא רוצה עכשיו לישון, זה הכי כיף. או אתה מחליט, אני מפסיק לדבר דברים מיותרים. אני מכיר, אני יודע מתי זה קורה לי. אתה אומר, אני לא רוצה, מחר, כשאתה תעמוד בכולל, או בעבודה, או בקרן זווית, קרן רחוב, והדיבור המיותר יעלה גירה, אתה לא תהיה שם כדי לעצור את זה. אתה לא שם אף פעם. ולכן יש מתייאשים. זה לא יעזור, אני אקבל לעצמי קבלה, אני מחר לא שם, אין לי שליטה. מכירים את זה? אדם הוא לא דמות אחת, הוא הרבה דמויות, זה כיתה שלמה. זה כיתה שלמה של מופרעים, זה כיתה שלמה. הוא לא משתלט על הכיתה, מה לעשות? הלך למנהל, אמר לו ברמבול פעמים, לא משתלט על הכיתה הזאת. לא משתלט, החלטתי, הם עושים ככה, מצפצפים עליי. אז מה החלטת? יש מחקרים שאומרים שבעצם, מה זה? מחקרים שאומרים שבעצם 3%, לא טועה, 3% מכל המוח, מכל, בוא נגיד, החלק המשכיל של האדם, הם בשליטה המודעת, כאשר 97% נמצאים בתת מודע, שהוא ילד קטן שפועל מתוך אינסטינקטים ודחפים. יש להם כל מיני שיטות איך להגיע ל-97% ולהצליח לעשות להם, לשכנע אותם. כי אנשים עושים את דיאטה, ולא הולך להם. ולעשות להחליט להפסיק כבר לשתות את המשקה המסוים, או את האוכל המסוים, או להגזים במשהו מסוים, ולא הולך להם. או לעשן, או לדבר. אנחנו כולנו מכירים, כולנו מכורים בכל אחד למשהו קטן. כי נמכרנו, כולנו, לכל אחד. אחד נמכר לדיבורים, אחד נמכר לעייפות, אחד נמכר לכעס, אחד נמכר לקפים, אחד נמכר לסיגריות, אחד נמכר לא יודע מה, לעצבות, כל אחד עם ההתמכרות שלו. או לחדשות, זה מאוד נפוץ. אז איך יוצאים מזה? אומר רבי נחמן ככה. יש חיים הטובה. כשכולם לא נמצאים שם, כשאתה לא נמצא שם, הייתי יש שם. מה עם הזאת? זה דיבור. מתי שאתה צלול, אתה לא נשאר בהחלטה השכלית הטובה, אתה מתחיל לדבר על זה, תדע לך דבר אחד, הדיבור הזה הוא מציאות, והוא יצמד לך לאגזוז. כשאתה תהיה שם, הוא יבוא אליך ויזכיר לך מה רצית להיות, וייתן לך את הכוח להיות זה. וזה בדיוק כמו נושא. אני אומר, בוא נוריד את זה לרמה פרקטית,
שאתה נמצא עכשיו במצב של התבודדות, או אפילו סתם מתעורר לך חשק טוב בלב, אל תשאיר את זה שם. תעצור שנייה ותגיד מזה כמה דיבורים, תעשה מזה שיחה קצרה. ריבונו של עולם, אני רוצה מאוד לקום בשעה הזאת, אני יודע שזה טוב לי, אני מאוד רוצה, תדבר על זה כמה דקות ותראה פלאים. גם אם זה לא יעבוד פעמיים זה כן עובד, זה עושה רושם, אבל תראה פלאים שזה כן עובד, וזה יופיע בזמנים שאתה לא מצפה שזה יופיע, גם אם זה מקורות מטונפים, וזה יוביל לתל לך יד, כמו עם הטובה ויצאו אותך החוצה. זה בדיוק כמו מנושא היצר, זו יצא מדהימה ונפלאה שפשוט ליישם אותה מיד. זה פשוט פעיל, ולפעמים זה מופיע אחרי שנה. אדם לפעמים מדבר על נקודה מסוימת שאומר, מה לא קשור עליי? פתאום כשאתה מגיע לניסיון הזה, צף לך איזו מחשבה שהיא דיבור מסוים שאתה אמרת. וזה שומר עליך, כי זה נקרא בנים, תורה הנחית מי שרוצה לראות בפנים, זה לא דיבורים, כי זה מילה מה שרבנו אומר, פשוט מאוד, תורה הנחית. זה בשביל שיש לך התעוררות, זה עוד נקודה, שיש לך התעוררות לצאת במקום. נכון. עכשיו, אני אומר עוד נקודה. אחת, שהיכולת להשפיע... זה תפילה, אבל תביע את זה בצורה שיחה. כן, תביע את כל זה בצורה של תפילה. לא רק דיבור. זאת אומרת, אדם יכול לבנות לעצמו כל מיני סיסמאות של שינויים, ולחזור על זה, ועל ידי זה... גם טוב, נכון, גם טוב, אבל גם יש בנקודה של תפילה, נכון, זה גם עוזר לזה שאתה אומר, אני אהיה בעזרת השם יהודי כשר, אני אצליח, אני אתגבר, זה מצוין, אבל בתפילה זה יש איזה ערך מוסף, כפול גם להגיד אני רוצה, זה לא תפילה וזה עובד, כן, זה עובד. אני משבת, אני רוצה להיות בסדר. ברור, גם יש בין כוח הדיבור. וההבדל בניסוח, כן, אתה פונה להשם, אתה אומר הצהרה. ופה אתה קובע את המצוות. אתה אומר הצהרה, לפעמים זה סתם טוב להרגיל לפה כל מיני הצהרות חיוביות, זה סתם טוב. לא צריך לעשות לעצמו כמה הצהרות שהוא חוזר עליהן בעצמו. יש המון זמן במשך היום, תחזור על זה. יש לך דבר שאתה רוצה להשיג אותו, תהפוך אותו להצהרה ותתחיל לשנן אותו במשך היום. זה עצה נפלאה. יש לך רצון שאתה רוצה ללמוד בסדר מסוים, תהפוך את זה לסיסמה. לא צריך כל פעם מחדש לחשוב על זה, תתחיל להגיד את זה. מה זאת אומרת? לא, גם בגשמיות. רבנו במפורש, כשאדם חושב חזק, או אומר מחובר חזק, שיהיה לו כסף, יהיה לו. זה משתמשים בזה הרבה. אבל אדם צריך להיזהר שהוא לא ירוס לעצמו את החיים עם כל החוכמות האלה, כמו שהם נוהגים לעשות, זה מדהים. שלקחו כמה דברים של רבנו, הפכו את זה למוטו כזה, אדם אין לו זמן כבר, ברגע שהוא כל כך תפוס בהישגים, מחר הוא יהיה צדיק. שהגיע לשם, או בסוף החיים הגיע, אוקיי, נהייתי מיליונר, עסקתי כמו שצריך, אבל מה, הייתי יכול להיות צדיק, הייתי יכול לצאת כמו שצריך מהעולם. טוב, בסדר, בזבזתי את כל הנשק על השטויות האלה. כגון על כמה מיליונים זוטרים. אפשר להיות מיליונר באמת, חברים. מותר גם על גשמיות להגיד, ריבונו של עולם, הגיע הזמן שאני ארוויח ככה וככה אלפי שקלים, כמה עשרות אלפי שקלים בחודש, אני אפילו צדקה, ריבונו של עולם, אני רוצה, אם זה טוב לי, אני רוצה. מעשרות, לשלוח אליי. עכשיו, עוד נקודה, יש פה עוד נקודה אחרונה. אני כבר נושקים לשעה הזאת, אני רק אסיים מזה, בסדר? שזה יהיה זה. היכולת להשפיע על ידי דיבור זה מדהים, מדהים, גם על אחרים. שאל אותי שבוע שעבר, לא יודע אם הוא פה, אבל שאלו שבוע שעבר את זה. אז ככה, דיבור משפיע, עיין, ויותר מזה, הדיבור פרעה ורבל. ברגע שאין לך דיבורים, תמציא את הדיבור מתוך הדיבור. ברגע שאתה מתחיל לדבר, הוא ינביע. הדיבור יש לו כוח, שברגע שאתה דוחף החוצה, מה קורה? בדרך כלל אדם לא מתחיל לדבר, כי יש לו מילה אחת שהיא קליפה, והיא לא יוצאת מהפה. יש אסתום, מוצץ. לא רוצה לדבר. לא, זה לא שווה לדבר, זה לא שווה לדבר על זה. זרוק את המוצץ, צריך לדבר. איך תזרוק את המוצץ? תגיד אותו. תגיד את השטות הזאת. נראה לך שטותי להגיד ריבונו שאני רוצה להיות יהודי כשר, תגיד את זה. זה הקליפה שסוגרת לך את כל המעיון של הדיבורים. אם תשלוף את זה, הכל ישתחרר. היה סיפור פעם שרבי יצחק ברדיץ' שהולך עם בעל התניא, והגיעו שלושה צדיקים, אמרו לה, מה תלכו לגביר הזה? הוא לא נותן כסף. אמר לרבי יצחק, אני הולך רק אליו. אמרו לה, זה בזבוז זמן, לעג לרש. הלכו אליו, דפקו לדלת. אותו גביר פתח, ועשה מה שעושה לכולם. הוציא הסימון שחוק, טרק להם הפרצוף, וטרק את הדלת. רבי יצחק לקח את זה, החזיק ביד, נתן להם את זה, שיחה ביד, רבי יצחק לקח את זה. אחרי רגע פותח את הדלת, בואו תיכנסו, מה אתם רוצים? שחרר להם שם צ'ק כבד. ואז אמר, רבי יצחק הסביר להם מה הוא עשה, איזה מופת הוא עשה. אמר, תשמעו, הסימון האומלל הזה, הוא הוציא אותו ל1,000 שנורים ודפקו לו פה בדלת. וכולם היו מולכים כאלה חריפים, אתה נותן 10, לך קח את 10 אגורות, תקבר עם זה. אומר, זה הקליפה, וסגר לו את השפע, את השפע של הנדיבות. אני לקחתי לו את זה, השתחרר הקליפה, אז גם לנו יש לפעמים בפה איזה טמטום, איזה קטנות, תוציא אותה, תגיד אותה, והכל ישתחרר. היכולת להשפיע, זה הסעיף האחרון, מדיבור אתה יכול להשפיע לא רק על עצמך, גם על אחרים. אני אגיד בקצרה סיפורון קצר, סיפורים תמיד אוהבים, אז ככה שגם מי שעייף ישמע את הסיפור. הסיפור הקצר זה ככה. וזה דבר שפעיל, ונסבר את זה כסיפור שהוא אחד מיני המון דברים ששמעתי וראיתי ויודע על עצמי, כמה אפשר לפעול על ידי דיבור. וכוח הדיבור הוא עצום. וזה סתם עצה טובה כמה שמן גם לשלום בית. אדם רוצה לפעול משהו בבית, לפני שאתה עושה שיחה בבית, ואתה מצהיר את ההצהרות שלך לאומה, שאתה ברור לך כמה זה מוכח ומצליח, ואתה יודע שאם ישמעו לך יבינו שאתה צודק, תתבודד על זה,
מה נפשך? אם זה לא נכון, אתה תוריד בעצמך את הטקסט הזה. אם זה נכון, אתה תצליח להשפיע בלי מאמץ, כי כבר הכלים הם מוכנים. פעם הייתי צריך להכניס איזה בחור לאיזו ישיבה, בחור שמאוד קרוב אליי, ומאוד קרב לי הלב, אבל ידעתי כאילו כמה סכנות יש לו במוכניות, וכמה פוטנציאל יש לו, כמה הצלחה, כמה רציתי מאוד שהצליח להיכנס, והיה ישיבה אחת שהתאימה לעניין. משום מה לא יודע למה. אותו אחד שמנהל את הישיבה, לא אחד שגם ראש ישיבה דווקא מנהל את הישיבה, מתעקש בצורה לא בסדר כזאת. לא מכניס, לא שמע, לא הכיר אפילו כלום. אני ניסיתי להפעיל כמה עסקנים, זה לא עבד. הגעתי יד חברי כנסת גם, זה לא עבד. ואז הייתי מטבע הזמן בכעס עליו. זה מרגיז. אתה יודע שהבחור הזה בחור יתום היה, והרבה צער במשפחה. אתה אומר, מה זה האכזריות הזאת? זה לא ישיבה, אתה יודע, מצוינים, ישיבה שבדיוק מתאים לעניין שלו עכשיו. זה לא, אין עכשיו כאילו אף בשמיים. עכשיו גם אותו אחד, גם אישית, הכרתי אותו טוב הרבה שנים. ופתאום הילדונצ'י כזה נהיה מהדרמה. עכשיו כל המידות המסובכות, ביחד עם כל הדברים הטובים, הכל התערבב ביחד. זה מרגיז. טוב, מה אתה עושה מתי שמרגיז? הייתי צריך לצאת ולצעוק עליו באיזשהו מקום, או לכתוב איזה פצ'קוויל טוב. מה זה פה ככה? אמרתי, זה לא יעזור כלום, שאני כועס על זה גם לא טוב. יצאתי לשדה. יצאתי לשדה בשעת ערב, זה נראה לי 9 בערב ככה. עשיתי שיחה רק על זה. ודיברתי עם הקדוש ברוך הוא בטענות. כל הטענות שרציתי להגיד לא, אמרתי לה, שהם לא בצורה של לשלוח עליו דין. לא, אמרתי, אני מבין שכנראה הוא לא חשב. אבל את כל מה שרציתי לומר לו, והוא לא הקשיב, לא היה מוכן להקשיב לי, ועשה ליצנות בהכל, אמרתי לה, פשוט דיברתי עם זה, הקדוש ברוך הוא אמרתי לו, תשמע, ככה וככה, כאילו הגיונית. תשמע, זה חייב... למה שהוא לא יחשוב ככה? למה שהוא לא יחשוב ככה? עכשיו, לא, אני לא באיזה ויכוח איתו. אמרתי, אולי אני טועה, כן? קיבלתי קצת את שאולי אני טועה, אבל אני שואל שאלה פשוטה, למה לא? שיחה חצי שעה באמת לוהטת, כי זה כאב לי מאוד. חזרתי הביתה. קיבלתי טלפון אחרי שעה. מהאדם, אחרי שעה או אחרי כמה שעתיים, מהאדם הזה שלא התקשר ליד אז. הוא לא, רק דרך כלי שלישי, הוא לא, אולי לא מתקשר. הוא התקשר אליי בעצמו. תקשיב, אני לא מדבר פה שום דבר שהוא יותר ממה שהיה. הוא מתחיל לשפוך לי מונולוג לתוך השפורפרת של כל השיחה שאני עשיתי בהתבודדות מהצד שלו. הוא אומר, תשמע, ישבתי עם עצמי וחשבתי, למה בעצם אני חושב ככה? אבל לא פגשתי את כל הטענות שאמרתי לה שאני אחת לאחת הוא מונה לי שהוא עם עצמו הגיע למסקנה לבד. זה אדם לא מתבודד, זה לא אחד, אתה יודע, כזה רוחני, אדם מאוד כאילו כזה, אתה יודע, ציני כזה. הוא מתחיל להוריד לי טקסט שלם של וידוי דברים, אתה אומר, איפה הוא הביא את זה? קיבל את הבחור. בלי שיחה אחת, בלי צעקות. מדהים לראות שאתה יכול לשבת במקום מסוים, דבר עם השם, שלח את הפקס לבן ההוא. אני לא מתחייב שזה יפעל תמיד, כאילו, אבל זה פועל בוודאי. אז תבינו ברוחניות כמה זה פועל. כמה אם אתה רוצה, יש לך איזה דיון דברים לבעל דבר, שב עם השם, תעביר את הפקסים, תוריד את הראש לבעל דבר, אז אם הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לריב איתו, לך להשם, תגיד בראש, שחרר אותו, די, שיקח, יש עוד אנשים. דבר, תציע את כל מה שיש לך להגיד. טוב, שנזכה בעזרת השם, נצא לכוח הדיבור.